משדר מיוחד לתשעה באב בערוץ 20. אנחנו בשעה וחצי הקרובות נדבר על מהותו של היום הזה, בפרספקטיבה של העבר. נחזור אחורה 1950 שנים לחורבן בית המקדש השני, ימים לא פשוטים שעברו על עם ישראל, מצור גדול שחווה הציבור שחי בירושלים שבין החומות, ומרד גדול שמתרחש באותה תקופה, שבעצם בעתיו נוצרו גם בקיעים בתוך העם פנימה. אנחנו נחזור לאותה תקופה, נדבר קצת על העובדה של העובדה ההיסטורית, שעם שמתמודד עם הוראות קשים, וגם ננסה לראות את קרן האור שצמחה מאותה תקופה, שמגיעה ומובילה גם עד ימינו. נמצאים איתנו במשדר המיוחד הזה שלושה. שלום לך, דוקטור מיכאל בן-ארי. תודה שאנחנו פה. אנחנו היום באים לעסוק בנושא הזה של תשעה באב. אז זה טוב שהמאזינים, הצופים יחד איתנו, ובעזרת השם אני מקווה שנצליח להמחיש את הדברים, כמו שאתה אומר, מאז להיום, עם הלמידה שאנחנו צריכים ללמוד מן הדברים. היסטוריה נועדה כדי ללמוד ממנה. אתה היסטוריון, וצריך לומר משורשים בעבר כהיסטוריון, אבל גם עם הרבה תובנות בהווה. שימשת כחבר כנסת בכנסת ישראל, נכון, לצד תפקידך ההיסטורי. היה לי איזה פסק זמן כזה בתוך הכנסת, כמה שנים, הייתי 4 שנים בכנסת, אבל אני עושה כמון המון שנים בלימוד, במחקר. הדוקטורט שלי עשיתי עוד לפני שהייתי בכנסת. ואני חושב שזה יהיה חשוב היום עם האנשים החשובים האלה שנמצאים פה עוד איתנו ויחד איתך, ולעסוק בסיפור, ואני חושב שיותר מאשר בסיפור זה לעסוק בגורמים, בדברים שהביאו אל הדברים. זאת אומרת, לראות גם את ההקשרים ההיסטוריים, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. אני בהסתכלות שלי, היסטוריה, אתה יכול להסתכל עליה כאירוע, קרה אירוע X, אבל אם אתה לא מסתכל על האירוע שלפניו ועל האירוע שלאחריו, אתה לא תבין את האירוע X. האירוע X מחובר למה שקרה לפני כן, לתהליכים שקרו לפני כן, והוא כמובן משפיע גם כן על תהליכים שמתרחשים לאחר מכן. ועל כך אנחנו נדבר בתוכנית שלנו. נמצא עמנו גם הדוקטור גרשון בר כוכבא. אתה גם היסטוריון, חוקר, מרצה לא מעט בפני ציבור רחב וגדול על אותה תקופה, תקופת המרד, תקופת המצור, החורבן, ואתה מנסה בעצם להנגיש את הדברים גם לעם. כלומר, להפוך את אותה נקודה היסטורית מעמיקה למשהו שגם אנחנו, האידיוטות, נוכל להבין אותו. כן, בהחלט. חכמינו אמרו, על קמצא או בר קמצא, חרבה ירושלים. ואתה שואל רבים אנשים, בין אם זה בני ישיבות, או אפילו עמך ישראל, שנאת חינם החריבה את ביתנו. אבל בפועל, הגיעו לפה לגיונות, צבא רומי גדול, אבותינו פה בארץ לא היו פריירים, הלחימה הייתה לחימה קשה. ואחד הדברים שמחברים את האנשים לאירוע זה כשהם יודעים מה קרה. כשקורה משהו, כולם שואלים, מה קרה? מה קרה? כל פעם שומעים משהו בחוץ, מה קרה? כי כשאתה שומע מה קרה, אתה גם מתחבר למה שקרה. ובעצם זה הפינה שלקחתי לעצמי, לקחת את יוסף בן מתתיהו, ידיעות נוספות, ולגבש איזושהי הנגשה נוחה ונעימה גם למי שלא מצוי בכל רזי ההיסטוריה, כדי שכשהוא יוצא משיחה שלי, הוא בעצם יכול להגיד, הבנתי מה קרה. ואם הבנתי מה קרה, אז אני גם מתחבר למה שקרה. ומכאן לתובנות שמיכאל דיבר עליהן הלאה. לאיפה לוקחים את זה מכאן? וזה מתחבר לאירוח הנוסף שלנו, הרב גבע רפ. שלום. אלוף משנה במילואים. ומי שמייסד ומוביל את פרויקט פנים אל פנים, פרויקט שבעצם התפקיד שלו זה לחבר בין חלקי העם. וממך נרצה לשמוע היום באמת בפרספקטיבה של ימינו,
איך לוקחים את השסע הגדול מאותה תקופה קשה, ומטפלים בו בהיבט הזה של עם ישראל כעם אחד. אנחנו היום גם חווים, יש הרבה אנשים שמסתכלים על התקופה שלנו גם כסוג של תקופה שיש בה התמודדות, לא נשתמש במילים קשות, לא קלה, אולי אפילו יש אומרו דומה לאותם תקופות של מרד גדול וכיתוב בתוך עם ישראל. צריך גם לשמוע קצת איך, איך, איך מטפלים בשסעים האלה. היום אתם עושים את זה הלכה למעשה. כן, זה, בוא נאמר, פנים אל פנים, פעם באיזה ביקור בקהילה בחול, אז ניסו לתרגם, אז אמרתי להם, אל תתרגמו. כי פנים זה פנים. הכוונה לב אל לב. ואנחנו עם לב, ככה כוזרי אומר, הלב של העולם, ואנחנו אנשי לב, והלב, הלב הוא חי. מהמצב של חרבנו, ש... החלק ההיסטורי, מה ש... איך אמר, מה שקרה, אנחנו עוסקים במה שקורה יקרה. אבל באמת קורה, ברוך השם. כלומר, אנחנו ממש בגאולה. אתה חש שיש היום יותר כיתוב או פחות כיתוב? אומרים לנו בתחיית המתים, מה קורה? אדם שהיה במומו, מה קורה? במומיהם קמים ומתרפאים. אז זה מה שרואים היום, שאנחנו חוזרים לארץ עם השיריים, שהוא אולי מה שהתקלקל אז, אבל מתקנים, והתיקון הוא גובר על הקלקול. אבל העולם, יש פה, תשמע, יש פה מלחמת עולם להחזיק אותנו, להשיג אותנו אחורה, וצריך לדעת שזה תקופה שצריך, זה תקופה שהחזית, היה הרבה שנים בחזית של עזה, לבנון, לא משנה איפה, היום זה החזית, הלב. נדבר על הדברים. דוקטור מיכאל בן ארי, בואו נחזור אחורה. השנה היא שנת 66 לספירת הנוצרים, שנה שבה כוחות רומים פורצים, עומדים בשערי ירושלים. לא, עוד לא, עוד לא, לאט לאט. זאת אומרת, צריך לעשות סדר בדברים, כאילו, בואו ננסה לסדר. אני מציע שפה אולי גם גרשון יעזור לי מדי פעם, אנחנו ככה נוכל... בהחלט. אנחנו נעזר בשניכם בשביל לעשות סדר. בדיוק, כדי לומר את הדברים. קודם, לפני הדיון, היה בינינו איזה סוג של ויכוח ביני לבין דוקטור גרשון בר כוכבא, מהי נקודת ההתחלה של המרד. אבל רק כדי להבין, אתה הוצאת ספר? כן, אני הוצאתי ספר בשונה מהספר, זאת אומרת, הספר שלי הוא לא מקביל לספר הנהדר שכתב דוקטור בר כוכבא. הוא עוסק יותר ברציונל של המרד. ברעיון של המרד הוא מתעסק יותר בשאלה של הצידוק של המרד. הוא מתמודד עם המון המון מושגים שהפכו להיות נכסי צאן ברזל, כמו מלחמת אחים בירושלים. אני אומר, לא הייתה מלחמת אחים בירושלים, 17 סימני קריאה. לא הייתה מלחמת אחים בירושלים, די. הבוגד, הגדול, הלך, הוא עשה מלחמת אחים. מלחמת אחים זה ספר מתתיהו. הוא היה מפקד בקושי 4-5 חודשים. 4-5 חודשים, פעם ראשונה שהוא ראה קרב, הוא מכנסיים, הלב שלו ברח למכנסיים, בפעם הראשונה. הוא רוצה לברוח מיוטפת, הוא מספר בעצמו. הוא רואה רומאים, הוא מת מפחד, רוצה לברוח. מאלצים אותו להישאר שם. ולטעמי הוא מסגיר את יוטפת, ומגלה את כל הסודות. ולצערי הרב, מצטרפים אליו עוד יהודים נוספים. אז אחד לא יודע לדוגמה, לא, הבטם, סתם גרשון כתב על זה בספר שלו. ראש המתה, או מה שנקרא היום רמטכ"ל, החורבן הוא יהודי. רמטכ"ל שעומד מול שערי ירושלים הוא יהודי. יוליוס טיבריוס אלכסנדר הוא ראש המטה של... אז הלכנו כבר כמה צעדים קדימה. רק נאמר שהספר שלך... כן, הספר שלך מנסה באיזשהו מידה לשבור פה, לא נקרא לזה רק מיתוס. לשבור, לעשות סדר. אלא אתה קורא לזה לעשות סדר. לומר שבעצם יש לנו במקורות, המקורות שלנו, במשנה, בגמרא, וגם בספרים נוספים שנכתבו בספרות היהודית, הרבה חיזוקים לעובדה שבכל זאת היו שסעים גדולים מאוד מאוד בתוכי העם באותה תקופה. אני חולק עליך לחלוטין, לא, סליחה, אני לא מוכן לזה. אתה לא מכיר בהם. אני פה כדי לעשות סדר עם הדבר הזה. מהבית השני, הימים המפוארים בתולדות העם היהודי. מלחמות אחים היו בימי בית ראשון. שנייה אחת, לא, אני חייב לענות. אז בואו נעשה סדר. מלחמות אחים בימי בית ראשון, מה זה מלחמות? פקח בן רמליהו מגייס את הרם נגד אחז, אחז מגייס את השור,
איזה דברים? אבייה, 500 אלף, זה לא יאומן, זה לא יאומן. אז לקחת את ימי הבית השני, הימים המפוארים בתולדות עם ישראל, שכל המשנה, כל היסודות של עם ישראל, הם מבוססים על ימי הבית השני, ולהסתכל על כל התקופה הזו, דרך איזה ציור פני עדשה, איזה מין כזה, מין... איך קוראים לזה? חור של עדשה, של קמצא ובר קמצא. זה חטא לתקופה. תלמד מסכת ביקורים, תלמד מסכת יומה, תלמד מסכת סוכה, תלמד מסכת בשרים, תלמד עם ישראל בעבודה. על מה חרבה ירושלים? מה המשך של האמרה הזאת על מה חרבה ירושלים? על מה חרבה ירושלים? מה המשך? על מה חרבה ירושלים? על שנאת? לא, לא, זה חינם. לא, זה, זה, לא, זה לא מדויק. זה כתוב לא, במקורות. זה לא מדויק, זה לא, ואתה מתכחש לזה. לא, אבל רגע, זה לא רגע. מדויק. גם אם כן, אז כתוב על דין הדה, שעשו דין תורה, יש המון דברים בעניין של צידוק הדין. אבל אני צודק, שנאת חינם. על מי מדובר? מדובר על אנשים כמו קמצא ובר קמצא. אנשים מקורבים לשלטון, אנשים שיושבים בסעודות. העם הפשוט, העם הפשוט, או הלוחמים שהפכו אותם לאנשים הכי גרועים בעולם, אותם להפוך... אני מדבר על השמנים, על המלשינים, על אלה שהיו קרובים, אלה במעמד הפרשים, כל מיני כאלה שנכנסו וחשבו שהם חלק מהאימפריה הרומית, התחברו אליהם, יהודי כמו יוליוס טיבריוס אלכסנדר, יהודים כמו בציפורי, כמו בסקיטופוליס, כמו בבית שאן, שמשתפים פעולה עם האחים, עם הרומאים, נגד האחים שלהם. אני חייב, אני פה, זה הספר שלי, זה הספר שלי, לעשות הצדק ההיסטורי. מישהו פה לקח את האנשים הכי טובים והפך אותם לאנשים הכי רעים. ואת האנשים הכי רעים והפך אותם לאנשים הכי טובים. ובשביל זה אנחנו פה כדי לעשות סדר. אז בואו נעשה סדר. דוקטור גרשון בר כוכבא, בואו נחזור אחורה לשנים שאתה סוקר אותם גם בספריך. תאר לנו את ירושלים. אני הייתי מנסה להתחיל להראות איפה התחיל כדור השלג להתגלגל אל המרד הבלתי נמנע הזה. למרות שהכתובת כנראה הייתה כבר... תגדיר לנו רק מרד. מי מורד במי? מה הכוחות פה? אוקיי. אז זאת שאלה שהיא מורכבת. וננסה לתת את התשובה במספר משפטים. היום מישהו בעוד 2,000 שנה יסתכל על מדינת ישראל של היום, היה אומר, יש שתי קבוצות. יש שמאל ויש ימין. אז זה כמובן משהו מאוד פשטני. כל שמאל וכל ימין, הם בעצמם מתחלקים לסיעות של סיעות של סיעות. מתוך הנחה, זאת הייתה התמונה גם ערב החורבן. רבי יוחנן, גדול המוראי ארץ ישראל בדור השני, אמר, עם ישראל היום חולק ל-24 כיתות, ככה הוא כותב. קבוצות שונות. וכל קבוצה יש לה את האידיאולוגיה שלה, היא מוכנה להילחם על הצ'ופצ'יק של הקומקום שלה. בכל אופן, יוסף בן מתתיהו, כשהוא סוקר את החברה היהודית ערב החורבן, הוא מדבר על 4 קבוצות. כל קבוצה כמובן תתפצל לעוד. הוא מדבר על הצדוקים, שאלה אותם אנשים, כפי שמיכאל ציין, הם יושבים שם למעלה, הם מקורבים לרומא. המרד הזה, הם יפסידו הכי הרבה מכל המרד הזה. מושחתים, מנוכרים מעיקר העם. מילה סלנגית שמשתמשים בה, הייתי אפילו אומר, סנובים, עמך ישראל. תרשלי, הערה אחת, גרשון, הם מנהיגים את ראשית המרד. זה דבר, זה דבר. הם נגררו. הם הובילו, מועצת המרד מובלת על ידי חנן בן חנן. כן, הם נגררו לזה. הם הובילו את המרד. הם נגררו. כמו שאתה אמרת קודם, זה הייתה מלחמת אין ברירה, לא הייתה להם ברירה. אז יש לנו את הצדוקים. יש לנו את הקבוצה השנייה שהיא רובה של עם ישראל, זה הפרושים. והפרושים הם מחוברים לעם ישראל, הם כמו הרב גבע, מאיר אל פנים, כולה, איפה שפרושים מגיע, אוהבים אותו, שומעים את קולו, הם גם עשירים, גם עניים, גם בעלי מלאכה, גם מקצועות חופשיים, הם מרגישים ממש חלק מן העם, והעם, עמך ישראל, ממש מרגיש כל מה שהם אומרים, עושים אפילו כנגד המלך, כך אומר יוסף בן מתתיהו. שתי קבוצות נוספות, אחת זה נקראים האיסים, הם היו בדלנים, אנשים שראו בתארה מאוד גדולה וחיי שיתוף, מזהים את קאט קומרן כאותם אנשים, אבל גם הם היו שותפים. אנחנו מכירים את המפקד יוחנן האיסי, שנהרג באחד הקרבות הראשונים על העיר אשקלון נגד הרומאים. הקבוצה הרביעית והאחרונה שהוא מציין, בעלי הפילוסופיה הרביעית, כך הוא מכנה אותם. בדיוק מי הם ומה הם אנחנו לא יודעים. בצד העניין אנחנו יכולים לומר, סיכרים וקנאים. אלה שתי קבוצות של לוחמי חירות
שאני מסכים לגמרי מה שמיכאל אומר, מנסים לכנות אותם, להכיר אותם, להכפיש אותם, אבל המרד הזה לא היה פורץ אילולא היו לו יסודות עמוקים מאוד בכל העם, עם תחושות של חופש, חירות, פגיעה בקודשי ישראל, פגיעה בכלכלה, במקדש, בציפור נפשה של עם ישראל. זה הייתי אומר סקירה מאוד מאוד כללית של החברה היהודית ערב החורבן. אני רוצה להוסיף פה משהו. אני מסתכל על ימי הבית השני כמכלול, אני מחלק את זה לשלוש תקופות. תקופה אחת עד המרד החשמונאי, תקופה אחת של המדינה החשמונאית, ומי הכיבוש של פומפאוס, 63 לפני הספירה ועד החורבן. עד המרד החשמונאי, יש מושג שאני משתמש בו המון, אין בעם ישראל תודעת חירות. רוצים להיות דתיים, להניח תפילין, לשמור שבת, לעשות ברית מילה. אין צבא, יש חיילים בצבא של של אנטיוכוס או של תלמי או של המלך הפרסי, אבל אין צבא יהודי, גם אין הטבעת מטבעות, אין כלכלה. המרד החשמונאי בעצם יצר בעם ישראל על כורחם, שוב על כורחם, אמרו להם, אני אומר, אנטיוכוס אפיפנס, הוא הצדיק, למה הוא הצדיק? הוא אמר לעם היהודי, תשמעו, אם אתם רוצים להניח תפילין על יד שמאל, תאלצו להחזיק את החרב ביד ימין. אין לכם ברירה. והוא הופך את עם ישראל מדת לדת אומה. ומכאן, המדינה החשמונאית המפוארת, העוצמתית, שהיא נכנסה בין הדבקים, ולא ניכנס כרגע לזה, בין הדבקים של אירועים טקטוניים, היסטוריים שמתרחשים בעולם, רומא והמלכות הסלוקית שהולכת ודועכת, היא נותנת לעם ישראל תודעת חירות. לכן המרד פורץ, כמו שאומר טיטוס, כבר שמגיע לכאן פומפאוס, אומר, לא קיבלתם מעולם את השלטון שלנו. היהודים לא יכלו לקבל את המגף הזה, את העריצות הרומית שהיא הייתה באופייה, היא קראה לשלטון העריץ שלה, השלום הרומי. מי הם המורדים? מי הם המורדים? הוא עמד על... גרשון דיבר על, על המושג הזה של הפילוסופיה הרביעית. זה ניסיון, כמו שאומרים הרבה חוקרים, ניסיון של יוספוס, להגיד, זה קבוצת שוליים. המורדים זה כל עם ישראל, המונים. אתה מזכיר לזה, גרשון? בצורה חד משמעית, המרד הזה לא היה יכול לפרוץ עוד עם תוצאה כזאת, אם היה מדובר בקבוצה קנאית קיצונית קטנה. אנחנו מדברים על מרד גדול ברומאים, המרד שבעתיו בעצם מחליטים הרומאים, שליטי רומא, לצאת למלחמת חורמה בעם ישראל, בעקבות העובדה שעם ישראל מורד במלכות, מורד במלכות רומי, ואתם אומרים בעצם שעם ישראל על כל כיתותיו, הצדוקים, הפרושים, אותם אנשים שקרובים להנהגה הרוחנית, גם האיסיים וכמובן גם אותם אנשים הקיצוניים, כולם כאיש אחד יוצאים עכשיו למרד. לא. אני תוציא מהנוסחה הזאת את הצדוקים. הצדוקים, היה להם הרבה מאוד מה להפסיד מהמרד הזה. כל המשענת שלהם זה רומא, כל המשענת שלהם זה ירושלים והמקדש. היה ברור שבמידה ומרד פורץ, התוצאה, אני לא אגיד בהכרח, אבל קרוב להכרח, שבית המקדש הזה יחרב, וכל המעמד שלהם ייעלם כמו שבאמת קרה לאחר החורבן. והפרושים לא חוששים מזה שבית המקדש יחרב? אוקיי, פה עכשיו יש מחלוקת גדולה במחקר, מה הייתה דעתם של הפרושים, או אם אפילו ניקח דעה של רבן יוחנן בן זכאי, שמיכאל מדבר עליו הרבה, אם היינו יכולים לעשות לו תחיית המתים ולשאול אותו, תגיד לי, כבוד הרב, היית בעד או נגד המרד? בעד או נגד זה משהו אחר, אבל השאלה היא אחרת. האם לא לקחת בחשבון, כבוד הרב, שכתוצאה מהמרד הזה יחרב בית המקדש? בואו, קודם גרשון אמר משהו מאוד נכון. המרד הזה לא ישבו שלושה, ארבעה אנשים או מועצה ואמרו, בואו עכשיו יפרוץ מרד ברומא. התגלגלו אירועים. זאת אומרת, היה רצף של אירועים שהביא לנקודת על חזה. אוקיי, איך זה מתחיל? מי מרים את... בוא נאמר. מי מרים את נס המרד? יופי. השאלה שלך היא מצוינת, ואני צריך בשביל ה-2-3 דקות כדי להמחיש את הדבר. כמו שאמרתי, 63 לפני הספירה, הכיבוש הרומי, ישנם כמה אירועים בדרך. אולי צריך להקדיש לאחר מכן אחד אירועים של התעמי, ואני מקדיש לו בספר שלי כמה וכמה שורות, זה המרד שפורץ בזמן הגזירת הצלם בהיכל של גאיוס קליגולה. ששם ברור
שלא מדובר בקומץ של אנשים, אלא הוא מתאר המונים. פילון אלכסנדרוני מתאר המוני עם ישראל. המונים, הוא אומר, הם כמו, הוא מתאר שם התיאור של המוני אנשים שבאים אל המרחב, ומועצת הזקנים באה לפני הנציב הרומי, לפני פטרוניוס, ואומרת לו, אתה יכול לשחוט אותנו. אבל צלם בהיכל אתה לא תעמיד. אומרים לו, הידיים שלנו קשורות מאחורי הגב, אנחנו לא נלחם, על גופתנו המתה. שמדובר במועצת העם, במועצת הזקנים, לא קנאים, לא בריונים, לא פילוסופיה רביעית, לא בלבולי שכל. העם לא יכול לסבול פגיעה במקדש. ואני רוצה לומר משהו, גרשון. מכנה משותף בימי הבית השני, אם בימי בית ראשון, מה שמזהה אותי כמי הוא יהודי, זה אם אני גר בארץ ישראל, ואם אני לא פה זה כי גרשוני מסתפח מנחלת אלוקים, בימי בית שני, רוב עם ישראל לא נמצא בארץ. נמצאים פה אולי 20% מהעם היהודי. אולי 20%. מה מחבר אותי כיהודי? בית המקדש. אם אני אפילו יהודי אלכסנדרוני, חצי הלניסטי, או אפילו 100%, אפילו אם אני אגריפס הראשון, שכל החינוך שלי הוא שם, כשאני שומע שרוצים להעמיד צלם בהיכל, אני מתעלף לשלושה ימים. כלומר, אפשר לומר שהרומאים מנסים כעת לאתגר את עם ישראל. ומביאים אותם למצב, לנקודה שבה עם ישראל צריך להחליט, בעקבות אותו ניסיון להעמדת צלם. נו, זה קודם, זה 30 שנה קודם, אני רק שזה דוגמית, דוגמה קטנה של אתגור. האם אתם בעצם נאמנים לשלטון הרומי, או שאתם בעצם עצמאים מדי, שזה אומר שהעצמאות הזאת עוד תגבה מחיר כנראה מחיר של מלחמה או מחיר של מאסר של ראשי השלטון או מה שיכול להיות מזה. אני בכל זאת אני רוצה להשלים את הדברים. בעצם זה הדברים שרציתי לומר. הרומאים ידעו שיש סוג של מקום שלא נוגעים בו. ולכן אגב פטרוניוס, הנציב הרומי, עושה פליק פלק לאחור. הוא חוזר בחזרה לסוריה. הוא לא הולך להעמיד הצלם בהיכל. הוא יודע, זה יעורר את עמות הסיפים והזעזע את כל האימפריה הרומית. ולכן, הטעות שבעצם נגררה זה שפלורוס, הנציב שהיה כאן, כנראה שהוא חשב את עצמו יותר מאשר אפילו פומפאוס, שנכנס למקדש ולא שדד אותו. הוא רצה לבוא לשדוד את בית המקדש, את אוצרות המקדש. ומי שעומד בפניו, זה לא הקנאים והבריונים, זה הצדוקים. הם עומדים בפניו. הוא מגורש מירושלים פעם אחר פעם, כי הוא מנסה לשדוד את המקדש. וזה לגוע במקום שיש עליו קונצנזוס. צדוקים, פרושים. האיסיים זה פרשה מאוד מעניינת, כי המקדש בשבילם היה המקדש התמה. איך הם מצטרפים למרד? זו שאלה שאני אשמח עם גרשן לדעת לתת עליה תשובה, איך הם מצטרפים. הם מצטרפים כלוחמים, והם מתאר יוסף ומתתיהו שהם עינו אותם בעינויי תופת. אספסיאנוס מענה אותם בינוי התופת כדי שיקללו את המחוקק, וכל מיני דברים כאלה, בדקוף ב-68 לספירה. אבל יש הסכמה רחבה שבמקדש אי אפשר לגוע. פלורוס עושה את זה, אבל אחרי שהוא מובס, ולכן אני אומר שאייר, חודש אייר, שבא פלורוס מגיע לירושלים, זה בעצם נקודת ההתחלה. ומכאן, ברגע שהוא מובס, והוא יוצא מירושלים עם הזנב בין הרגליים, המרד הוא בנקודת אל חזור. זה שמגיע לכאן בנובמבר, ידידנו קסטיוס גלוס, וגם הוא מוקש שוק על ירח, זה כבר באמת, האימפריה לא יכולה להיות אדישה כבר. הרב גברפ, אתה שומע את הניצנים. שמענו כאן את ההיסטוריונים מדברים על התחלת ניצני המרד. עם ישראל בעצם די מאוחד בתחילת הדרך. אולי לפי מה שאומר דוקטור מיכאל בן ארי, הוא גם מאוחד בהמשך. יכול להיות שדוקטור גרשון בקוכבה מן הסתם לא יסכים עם כל האמירות האלה, אבל לפחות בתחילת הדרך יש קווים אדומים שבעם ישראל לא מוכנים לקבל שיעברו אותם מהצד הרומי. אתה מזהה דמיון לימינו במובן הזה של ההתמודדות של עם ישראל עם הגויים? קודם כל אני חייב להגיד שאני נמצא פה בחוויה מיוחדת, כאילו, איפה אני יושב עם שני היסטוריונים שחיים את ה... את ה... אני שומע פה רומא ואני שומע את הקולות של רומא. קשה להבין, מדהים להבין, איפה אנחנו נמצאים היום. חברים, רומא, קחו את כל רומא, עבר המרד, עבר החורבן, נפל בר כוכבן, ונעלמנו מהמפה.
העולם הזה ניסה לטעון מאז ועד היום שעם ישראל נגמר. מישהו מסוגל להקל את הפלא הזה שאנחנו שוב פה? ולפחות שאני מדבר עם חיילים, אני אומר להם, חברים, זה שאתם מחזיקים נשק, וגם אולי חייל צרפתי מחזיק נשק, זה לא אותו דבר. התמונה תהיה אותה תמונה. זה מזכיר לי את ההשוואה בין, אם תראו מישהו מכניס סכין בלב, בן אדם שוכר, באים להכניס לו סכין בלב. אז מה זה? זה יכול להיות רוצח, זה יכול להיות מנתח לב. אותה תמונה, משמעות הפוכה. תצלם חייל רומאי, תצלם חייל צרפתי, תצלם חייל ישראלי. אולי תראה אותו דבר. אבל מה זה החייל הישראלי? הוא נלחם להצלת והגנת הלב שהקדוש ברוך הוא השתיל עכשיו מחדש בעולם. אז האם אתה חש שגם היום לעם ישראל יש קווים אדומים? אני קודם כל אומר, אנחנו במהפך אלוקי לגמרי. מדהים. שיוכל להתאחד ולהגיד, בנקודות האלה אנחנו עדים היום, לצערנו, לפעמים, לביזוי של קודשי ישראל. מצד אנשים בודדים ומעטים וחריגים, צריך לומר. רוב רובו של עם ישראל לא נמצא במקומות האלה. אבל עדיין אנחנו מחפשים את ה... ועוד לפני שנגיע עכשיו למרד עצמו ולכל מה שהלך בעקבותיו, אנחנו הולכים עכשיו להפליג הלאה עם דפי ההיסטוריה. אתה מזהה את הנקודות האלה שבהם עם ישראל נמצא היום, אתה נמצא בקרב מאות קבוצות במשך השנה, שבהם עם ישראל מיישר קו ואומר, אלה הקווים האדומים שלי, לא ניתן לאנשים כמו הרומאים או כמו מעצמות זרות אחרות לפגוע בקווים האדומים האלה. אז רק בשנייה, אתה מתבונן בשיחות הרב צבי יהודה קוק לתשעה באב. הוא נכנס מדרגה אחת יותר לעומק. מדלג על השנאת חינם, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ומביא את המדרשים על מה עבדה הארץ, מה שהקדוש ברוך הוא ענה, על מועסה של תורה, על עוזבה מתורתי. על עוזבה מתורתי, אבל היו גדולי תורה. מה זה מועסה של תורה שלא ברכו בתחילה? על הבלבול הזה של אי הכרת ערכה של האומה הישראלית כבריאה מופלאה אלוקית שהיא מובילה את התורה אל העולם. זה היה שורש השורשים של החורבן, ככה בגמרא, ככה מדגיש הרב צבי יהודה. אז בעצם שורש הבניין היום זה לחדש בעם ישראל הכרה של תורה, של עם ישראל, של הבחירה האלוקית באומה הזאת, לא בגאווה. בדיוק דיברנו על... אתה מדבר על דברים גבוהים. חצי שנייה, חצי אנחנו שנייה. אנחנו מחפשים את הקווים האדומים המינימליים שבגלל... אני לא מוכן לזה. אני לא חושב שזה... שמשם לא עוברים אותם. לא שהדברים הגבוהים האלה הם... אני חושב שרק משם נחזור אל עצמנו. אוקיי. למה? כי ברגע שאנחנו חושבים שהמילים עם סגולה, לב העמים, זה מילים של גאווה ושל התנסות, אז אנחנו מתרחקים מתודעת עצמנו האמיתית. אבל בצבא, לפחות בצנחנים, לא יודע, שריונר דגול הוא סגן אלוף לפחות, לא? הוא כבר אלוף משנה. אז בצנחנים, המפקדים קוראים להם הסגל. יש את החדר סגל, זה הסגל. מה זה עם סגולה? עם סגולה זה סגל. מה זה סגל? זה אחד שאומרים לו, לך תעבוד יותר קשה, תיקח אחריות, בקרב תהיה ראשון. זה לא איזה גאווה כזאת של גזענות במובן השלילי. כלומר, התודעה הזאת, היא צריך לחדש אותה. אחרי שאלפיים שנה לא היינו, ואמרו לנו שלא נהיה. וצריך גם לדעת שהעולם לא מתכוון שנחזור. ולכן אנחנו תחת... אני הייתי הרבה שנים בצבא, אז אני מבין במלחמת חיר וטנקים, אבל יש פה עוד מלחמה שלא שמים לב. מלחמת תרבות. אולי הערוץ הזה הוא אחד מהמגויסים. צריך לדעת שיש מלחמת תרבות עולמית, לא רק בחרבות, שמנסים לשבש דעתנו עלינו. והקו אחורי זה, אני חושב שהוא הקו העיקרי. אם חרבנו על מועסה של תורה, כלומר, שלא ברכו בתורה תחילה, כלומר, שלא באו מתוך בחרבנו מכל העמים אל התורה, אז היום על זה נקום. ואני חושב שפנים אל פנים באו גם לחדש את זה, לבוא ולומר לעם ישראלי, עכשיו אנחנו אוטוטו בנחמו נחמו עמי, אמנם תשעה באב, כל זמן בעיתו, אז ברור שצר החורבן ממלא אותנו בשאיפה, וכבר מתגעגעים, אז תביא אותנו כבר לנחמו נחמו עמי. הרב קוק אומר, זהו, זה צו הדור, נחמת ישראל. להזכיר לעם ישראל את עצמו, את תודעתו, את שליחותו,
את עוצמתו. מה זה? זה עם ענק. עם ענק. אני רוצה לחבר רגע לדברים של הרב רפ, פרופסור מיכאל אבי עונה, אחד מהחוקרים החשובים של תקופת הבית השני, גם כן הוא כתב את בימי רומא וביזנטיום, הוא אגב זה שתכנן והדריך את בניית הדגם שהיה בהולילנד, הדגם של ואחר מכן עבר. יש איזה דיון לגבי המרד, והוא אומר ככה, אני קורא רק את הכותרת של מאמר מופלא שלו, הקנאים הפרידו את היהודים מתרבות העולם העתיק. זאת אומרת, המרד הגדול היה, במובנים רבים, הוא היה מאבק תרבותי מול השטף של ההפקרות שהעולם הרומי הביא ביחד איתו לעולם. העולם הרומי ולפני כן העולם ההלניסטי, של אובדן כל רסן. אובדן כל רסן. אחת החידות הגדולות שאין לי עליה תשובה, אולי מישהו פה יש לו תשובה. האימפריה הרומית מקובל שהיא מחזיקה מעמד כאימפריה, לאו דווקא, אבל כמלכות כאלף שנים. מדובר באומה מושחתת, אין ברמה יצרית, אין ברמה אכזרית. שיטות הערג והרצח שרצו להניש עיר רומית, אז לקחו ממנה את האפשרות שיהיה לה במשך כמה שנים קרבות גלדיאטורים, שאנשים קוראים איברים זה לזה, או שאנשים נטרפים על ידי חיות טרף. זה בשבילם היה עונש הכי חמור, שהם לא יכלו לראות כזה דבר. המעשה הרצח, דוגמה נרון, הורג את אשתו על ידי בעידה בבטן, את פופיה, שיש טוענים שהייתה מקורבת ליהדות, ויכול להיות שהיא התגיירה, יכול להיות. אכזריות שאין כדוגמתה, עולם מעוות. אגב, במקביל לכך, יש תנועת גיור המונית. תנועת גיור המונית, לדוגמה, יוספוס אומר בעצמו, שהאנשים של הסורים, הנוחרים הסורים, בסוריה, נדמה לי בדמשק, רובם היו מגוירות. עכשיו, זה לא מושגים של עולם הגיור שלנו. אבל זה היה מתוך מה שאתה אומר, מתוך הבנה שאנחנו נמצאים במלחמת תרבות. התרבות הרומית שירשה את האלילות, האכזריות ההלניסטית, שהייתה מיופייפת, אבל מפנים הייתה רקובה, היא הייתה בעימות עצום בינינו. בוא נחזור בבקשה לנקודת הזמן של העם שמתמודד, דוקטור בר כוכבא, עם הניסיון של הרומים לאתגר כרגע את העם, במובן של צלם בהיכל, במובן של להיכנס לתוך המעורבות יותר גדולה בכוח מה שקורה בבית המקדש. ושמענו קודם לכן שאתם מסכימים שבעצם רוב העם כולו רוצה לעמוד כמו חומה בצורה כנגד התופעות האלה, והתופעות האלה מן הסתם של ההתנגדות לא מוצאות חן בעיני שליטי רומא. מה קורה אז? חשוב לציין שאין פה מושג שנקרא גזרות דת. לפעמים אנחנו אומרים, איפה היו גזרות הדת? זה לא היוונים פה. זה לא היוונים, גם הרומאים גזרו גזרות דת, אבל זה יהיה אחרי מרד בר כוכבא. הייתי יותר מגדיר את זה כחוסר רגישות שלטונית למה שקשור לקודשי ישראל, כמו שמיכאל אמר. אם חייל נכנס לחיפוש בבית, בכפר, באזור מבוא חורון, ועל הדרך הוא רואה ספר תורה, והוא לא מבין את המשמעות, וזורק את זה הצידה לתוך איזה אש, ואז ארץ ישראל כמרקחה, כי ספר תורה עלה באש, עד שהנציב הרומי הבין שאם הוא לא ירגיע את היהודים, תהיה לו מאומה, והוא נותן את החייל הרומי הזה לידם של היהודים, שיוציאו אותו להורג במכות. אז יש פה פגיעה בחוסר רגישות שלטונית, הייתי מגדיר את זה. אין פה גזרות דת, אבל כמו שמיכאל אמר, וזה נכון, משנה לשנה, משנה לשנה, אנשים נפגעים, פגיעה חברתית, כלכלית, דתית, והסיפור הזה פשוט מתפוצץ, בין אם... לצורך מה, הנה, בלתי מנה. מהו רגע הפיצוץ? איפה זה... תראה, היכן אתה מזהה את נקודת הרתיחה שבה גומלת ההחלטה בליבם של שליטי רומא לצאת למלחמת חורמה נגד העם שמורד בהם עם ישראל? אז תראה, זה באמת מביא אותנו הסיפור של פלורוס. פלורוס דורש מהיהודים כסף. 17 כקרי כסף מאוצרות... אולי צריך לטובת הצופים להסביר מי זה פלורוס. פלורוס, הזכרת את זה אגב מקודם, הוא היה הנציב הרומי האחרון, לפני פרוץ המרד. בגנו אפשר לומר... הוא יושב בארץ ישראל. הייתי מגדיר זה הקש ששבר את גב הגמל. בסדר? הוא לא הוא, אלא הוא רצף.
והוא מגיע לירושלים ודורש 17 כקרי כסף מאוצרות המקדש. הוא מנמק את הדרישה הזו? הוא לא צריך לנמק. הוא פשוט דורש. היהודים מחליטים, זהו, נמאס לנו, ומחליטים לעשות מעשה. לוקחים קופסאות, סלים, שמים בתוכם קצת אבנים, ומתחילים להסתובב מסביב לארמון שלו בירושלים, וצועקים לו, פלורוס המסכן, צריך כסף. מעליבים אותו. עכשיו, הוא מתעצבן, והכוח ביד, הוא שולח קוהורטה, גדוד רומי ששכן בירושלים, לפגוע ביהודים. אבל הפעם היהודים כבר ידעו שזה כנראה מה שיקרה, וחיכו לגדוד הרומי. הגדוד הרומי הזה נשחט. 90% אבדות. פלורוס עמד ככה, היה בהלם, לא האמין שדבר הזה יכול לקרות. אנחנו מדברים על מאות חיילים רומים שנשחטים בסמטאות של ירושלים על ידי יהודים שנמאס להם. פלורוס בעצמו, באור שיניו, מצליח לברוח מירושלים, והוא מגיע לקיסריה. עד עכשיו, האירוע הוא אירוע לצורך העניין פנים פרובינקיה. אירוע שאפשר להכיל אותו. הוא חושב שהוא יוכל להכיל אותו. כי אז הוא מבין שעם הצבא שיש לו פה בארץ, הוא לא יצליח לדכא את המרד, הוא מבין שהעסק קצת יצא מפרופורציה. זה כבר מרד או שזה סוג של התמודדות? זה מתפתח, כיוון שהוא יודע שהסיפור הוא יותר רחב. הוא יודע שהסיפור שקרה בירושלים זה לא דבר מקומי בירושלים, זה איזשהו בלון שמתחיל להתנפח. כמה שנים לפני החורבן אנחנו? אנחנו משנת 66 לספירה. 4 שנים לפני שבית המקדש עולה בלהבות, אייר לצורך העניין, אייר של שנת 66, וצריכים להבין שבשלב הזה יש מתיחות גדולה בערים המורבות. נוכרים מול יהודים. הכוח שיש לפלורוס, הכוח הצבאי שיש לו פה בארץ, זה כוחות נוכרים, גדוד קיסריאני וסבסטיאני, אלה גויים שאיתם הוא צריך לדכא את מי? את היהודים בסדר, אבל את הנוכרים הוא לא ייגע בהם. הצבא הוא אוקסיליה, אין לגיונות. הלגיונות זה הנבחרת. אין לגיונות בארץ ישראל. ובנוסף לזה יש מרמור רב, כ-18,000 יהודים מובטלים שלא מקבלים ביטוח לאומי. אין להם מה להביא הביתה אוכל. ומי אחראי על זה? השלטון הרומי. הוא מבין את המטריה והוא מבין שהסיפור הוא קצת יותר רחב ממה שהוא חשב, והוא צריך להביא צבא גדול. הוא פונה לנציב הסורי, הנציב הרומי שיושב בסוריה, בחור בשם קסטיוס גלוס, והוא יש לו לגיונות, בניגוד לארץ. אומר לו, תביא את הלגיונות ומהר. קסטיוס גלוס יצא במסע עונשין, סדר גודל של 35,000 לוחמים מהלגיון ה-12, בעיקר הלגיון ה-12 היה במלוא עוצמה טוב, ועוד 2,000 לוחמים מלגיונות נוספים, וזה מסע עונשין. זה אומר שלפניו יש שפע. אחריו הוא משאיר חורבן, כפרים עולים באש, כל יהודי כמעט שהם פוגשים אותו, הם במסלול לאורך קו החוף, הם מגיעים לעיר לוד, היא ריקה לגמרי, כי זה ערב סוכות. היהודים עלו לשלושת הרגלים לירושלים, ובדרך מלוד לירושלים, שם העסק מתחיל קצת לא ללכת לפי התוכנית שלו. קסטיוס גלוס עם 35,000 לוחמים בצירים מאוד צרים שמעלים לירושלים, לוקח לו זמן, התנועה הזאת היא לוקחת זמן, הוא מגיע לאזור הר הצופים, כנראה שהוא משאיר את מרב כוחות המצור, כלי המצור שלו, הוא משאיר אותם למטה, והוא ניגש לירושלים, ומתחיל לצור עליה, וצריכים להבין שבתוך ירושלים יש את המורדים. שמעון בר גיורא, אנחנו כבר פוגשים אותו במקום הזה. אלעזר בן שמעון, עוד לוחם שנמצא מפקד. אבל זה עדיין מינורי. מדובר בסך הכל זה אירוע, זה כבר לא מקומי, אבל זה אירוע שכבר פרס מחוץ תחום הפרובינקיה, אבל לצורך העניין, מבחינת רומא, זו בעיה שעדיין הנציב הרומי בסוריה, שהוא אחראי על מה שקורה בירושלים, מן הסתם יוכל לפתור את הבעיה. מנסה לפתור את הבעיה מקומית. עוד לא צריכים להביא נוסעות המטוסים מבחוץ. מרומא עצמה. מה קורה בשלב הזה, דוקטור מיכאל בן-ארי, כאן, בתוך הקהילות היהודיות בירושלים, בישראל, בפרושים, בקיצונים, איפה משחקי הכוחות בתקופה הזאת שאותם לגיונות מגיעים לכאן? בשעה כזאת אין ימין ואין שמאל. זאת אומרת, מה שהצליח לעשות קסטיוס גלוס, זה בעצם לגרום לכך שכולם מבינים שהצוואר שלהם עומד לשחיטה. הוא קודם תיאר בקיצור את הפשיטה של פלורוס לירושלים. פלורוס מגיע לירושלים ובשחצנות מרובה ומחוץ לכל הכללים,
פוגע ביהודים שהיו במעמד אזרחי מאוד מאוד גבוה באימפריה הרומית, אלה שנמצאים במעמד הפרשים, שזה היה סוג של התקדמות, אנשים בעלי ממון, אנשים בעלי קשרים, הם הגיעו לכזה דבר, והוא מלכה אותם, ועושה דברים נוראים ואיומים, הוא מנסה לשדוד את המקדש, הוא בא אגב בשני שלבים, הוא, בפעם השנייה הוא אומר להם, תבואו ותקבלו אותי, תעשו קבלת פנים, ואז אני אתפייס איתכם, וזה לא קורה, במקום זה הוא מתנפל, ויהודים מתגוננים, יהודים מתגוננים, והוא מביא את קסיוס גלוס. קסיוס גלוס בא לפה בשחצנות מרובה. זאת אומרת, מיטב החוקרים מדברים על כך שהוא חשב שהוא בא לפה לסוג של טיול שנתי, כמו שאמר רובם מסע עונשין, לדוגמה, את יפו הוא משמיד. אין יפו. הוא אפילו לא קורא לה לשלום, הוא רק בודק שהם לא נערכו למלחמה, פשוט משמיד את יפו. היהודים מבינים שהוא לא בא לכאן לעשות ברור. הוא לא בא לכאן להעניש את האשמים. הוא בא לכאן לדרוס. לכן אין ימין ואין שמאל. וקצת, כאילו, זה לא צרם לי, אני חושב שצריך לדייק שאלעזר בן שמעון, במיוחד שמעון בר גיורא, לקרוא להם מורדים. הם היו להם יחידות, היו להם יחידות צבאיות. הייתי פעם באיזו הרצאה, ומרצה דיבר על הכנופיה של שמעון בר גיורא. אמרתי לו, אתה מתאר פה יחידה צבאית לכל דבר, למה אתה קורא להם כנופיה? הוא אומר לי, זה ככה מכנה אותם יוסף בן מתתיהו. אז שמעון בר גיורא לא היה מנהיג של כנופיה, הוא היה מנהיג של יחידת לוחמים. מנהיג של יחידה שידע לעמוד על נפשם של עם ישראל באותה שעה. אם ירושלים הייתה נפרצת על ידי קסיוס גלוס, הוא היה עושה שם טבח אדיר. גברים, נשים וטף ללא רחמים, כמו שהרומים ידעו לעשות. ולכן הם עומדים על נפשם. והוא בנסיבות לא ברורות, מחליט לסגת. וכשהוא מחליט לסגת, הוא בסופו של דבר יוצא שהם מזנבים בו, כל מי שנסוג, אנחנו יודעים, וזה, יש פה מפקדים שיסבירו לך כמה זה חמור לסגת בקרב, הם מזנבים בו, וכמו שאמרנו, אם קודם זה היה משהו פנים פרובינקיאלי, זה כבר הפך להיות משהו אימפריאלי. זה כבר פגע באימפריה, זה יכול לזעזע את כל האימפריה. האימפריה שולטת על ידי הטלת אימה, ואם במקום אחד אנשים לא הראו פחד ועיכו וכמעט השמידו לגיון רומי, לגיון ה-12 כמעט הושמד, 5,700 חיילים, אני לא טועה, נכון? בלגיון, 6,000 בלגיון בערך. לא, אבל נהרגו כ-5,700, ככה לא חשוב. הלגיון הושמד. לא רק שהלגיון הושמד, הנס, העית נפל בידי המורדים, שזה אירוע טראומטי. הנס של? העית. לכל לגיון יש אקוויליפר, זה העית, זה הסמל. והדבר הזה, כשהוא נופל בידי האויב מבחינת רומא, זה הפגיעה הכי קשה, אם אפשר לדבר על קודשי רומא. זה בעצם לא רק פגיעה פיזית, זה פגיעה מורלית. הרבה מעבר לפגיעה מורלית, זה משהו שלא יקרה. דבר שאסור שיקרה. והם יעשו הכל, אם זה לתת אפילו כסף, ולהיכנס למסע ומתן, רק שהייתם... זאת אומרת, אם מפקד לגיון היה נופל בשבי, הם היו עוברים לסדר היום. לא היה מזיז להם. אבל אם הנס נפל בשבי, זה בשבילם סוף העולם. לכן, זו כבר נקודה ש... כמו שאמרתי, כבר אין שמאל ואין ימין. עכשיו השאלה היא, מי יחלק את הג'ובים? כן. השאלה הייתה עכשיו, מי יחלק את הג'ובים? מי חלק את הג'ובים? זה מי שהיה במערכת השלטונית באותה שעה. זה הכהונה שהחזיקה את הכסף, ורמה של פקידות, ולכן, במקום לתת לשמעון בר גיורא להיות הרמטכ"ל של המרד, כמו שהוא היה ראוי להיות, הם זורקים אותו, הוא בורח למצדה. ואותו דבר אלעזר בן שמעון. והם, את האנשים שהם היו מנהיגים טבעיים, הם מזיזים הצידה, ואנשים מחכינים ראש. צריך להבין, זה מה שמתרחש. רגע, אנחנו עדיין בשלב שבו יש אחדות כמעט מלאה בעם ישראל. על כוחם. על כוחם, אבל אחדות כמעט מלאה בעם ישראל. אנחנו נמצאים 4 שנים לפני חורבן בית המקדש. אנחנו נמצאים בתקופה שבה בסך הכל היכולת הצבאית היא די מרשימה. מצליחים לשחוט לגיון אחד, מצליחים להתמודד די בהצלחה עם לגיון שני שנשלח בהוראת הנציב הסורי. וגורמים לכך שלוקחים את השלט של העית, אותו נס, שהוא נס מורלי, נס סמלי, מאוד מאוד חשוב לאנשי רומא, ובעצם עכשיו מתנהלת חשיבה מחודשת בתוך, איך אומרים, במפקדות העליונות של השלטון, איך מתמודדים ממה שקורה כרגע בארץ ישראל. בשני המקומות, יש פה מצד אחד היהודים שלא מבינים איפה זה בא להם. אנחנו לא התכוונו להגיע לזה בו. הם לא רצו להתכוון, הם לא התכוונו להגיע לשם בכלל. כמו שהסביר קודם דוקטור בר כוכבא, היו אנשים במיוחד המבוססים, היה להם הרבה מה להפסיד.
כשיש מלחמה, האנשים העניים אין להם הרבה מה להפסיד. האנשים המבוססים, בעלי הממון, בעלי הנכסים, בעלי הבניינים, בעלי הכוח, בעלי השליטה, מונופוליסטים למיניהם, אלה שלטו על הכתורת ואלה שלטו על זה ואלה שלטו על זה. הם יש להם מה להפסיד בשעה הזאת. זה שינוי סדרי עולם. הם לא רצו במלחמה הזאת. ולכן בהמשך הם יכולים לשלם כמעט כל מחיר כדי להפסיק את המלחמה הזאת. לאיפה זה הולך? אנחנו עדיין מספיק זמן לפני דוקטור גרשון בר כוכבא כדי שאפשר יהיה לעצור אולי הידרדרות. הידרדרות במובן הזה שכולם מבינים שהסיכוי לעמוד מול האימפריה הרומית הוא אפסי. אני אתקן את האמירה הזאת. התאריך לצורך העניין, אנחנו ממש כשבוע וחצי, שבועיים אחרי סוכות, התאריך הוא חטא חשבן. המורדים בפיקודו של שמעון בר גיורא חוזרים ממורד בית חורון ומדווחים לגיון שלם מושמד, דבר שהוא היה בבחינת נס בבחינתם. עכשיו, צריכים להבין, לגיון, אנחנו התמודדנו מול לגיון, אומרים האנשים, השם איתנו. מי יותר חזק? השם או רומא? זה הדבר לא יאומן. לגיון שלם הושמד, צבא של 35,000 ברחו, רבים מהם נהרגו, השם איתנו. הם חוזרים לירושלים, מנצחים, ואם היה עוד מישהו שהתלבט לכאן או לכאן, אומר, השם היה במורד בית חורון עם יהושע בן נון, עם יהודה המכבי, הנה השם גם איתנו, זהו, מועצת המלחמה. עכשיו מועצת המלחמה, עכשיו מי יוביל את זה? אז כאן באמת הצדוקים או הכהונה הגדולה תופסים את המושכות, באופן טבעי הם נמצאים במקומות של ההנהגה בירושלים, אבל השאלה מה המטרה מפה ואילך? האם המטרה היא להילחם על חירות, על חופש, בכל מחיר, או שהם מבינים, רומא תבוא. מה שראינו פה זה היה רק קצה הקרחון של האימפריה הרומית. האימפריה הרומית לא תאפשר, הם יגיעו עם כוחות גדולים. השאלה אם אנחנו עכשיו מנהלים איזה משהו כדי לנהל איזשהו מסע ומתן, כדי לחזור, רומא תגיע, היא תחזור כנראה גם לשלוט, אבל תיתן לנו תנאים יותר נוחים, או שאנחנו נלחמים בחירות עד הסוף. אותה קבוצה מצומצמת גדולה ניסתה להוביל את זה, והם נפגעו במהלך המרד, ואז העסק עבר לידיים של העם, נגדיר את זה, העם שתופס את ההנהגה אחריהם. שמעון בר גיורא הוא בהחלט היה דמות טבעית ומשמעותית, והוא לא היה מנהיג כנופיה כמו ששמענו שמישהו פה אמר. אולי אני אגיד רק דבר אחד כדי להבין את האישיות הזאת של שמעון בר גיורא, שהוא היה מנהיג עממי רחב, דמות טבעית. יש בור, לא רחוק מגבעת הקפיטול ברומא. אחרי הדיכוי של מרד, עושים תהלוכות ניצחון, זה נקרא תהלוכת טריומף. מנהיג המרד, שמים אותו שם, שומרים אותו במקום הזה, ואותו יוציאו להורג במהלך מול העיניים של כל העם ברומא. במשך 1,000 שנה, זה נקרא כלא טולניום. בור למנהיג המרד, 1,000 שנה, כל פעם הוציאו משם את המנהיג, הובילו אותו בטריומף. אם מישהו היום ילך לטייל באיטליה, הוא יראה את הכלא הזה. יש שם שלט. 1,000 שנה של מוצאים להורג מנהיגים. 9 אנשים רשומים שם. תבין שהתשעה אנשים זה אנשים מפורסמים וחשובים. התשיעי ביניהם מופיע, רשום שם שמעון בר גיורא. לא היו שמים את השם שלו שם, אם הוא היה איזה מנהיג זוטר, שבקושי מישהו יכל להגיד את השם שלו, או אם זה היה מרד שלא היה נספר על ידי הרומאים. עצם העובדה שהוא מופיע ברשימה של 9 אנשים, 1,000 שנה של הוצאות להורג של מנהיגים, זה מלמד ששמעון בר גיורא היה אישיות, הם ראו בו את מנהיג המרד, הוא היה חריזמטי בצורה בלתי רגילה, רובם של הלוחמים הלכו אחריו בעיניים עצומות. בנקודת הזמן הזאת, מועצת המלחמה מחלקת את הארץ לפיקודים, אלוף פיקוד צפון, אלוף פיקוד מרכז, אלוף פיקוד דרום. לצורך העניין, ארץ ישראל נחלקת ל8 מחוזות. אתה חוזר לנקודת הזמן של תחילת המרד. של... תגדיר, לא, כי אתה עברת לבר גיורא. לאחר קסטיוס גלוס, עכשיו מגיעים לירושלים, מועצת מלחמה. זה כבר לא מועצת... מי הגוף שמגבה את מבחינה תורנית? בוא נאמר ככה, אנחנו יודעים שמדובר בתקופה שבה חכמי ישראל הם אנשים דומיננטיים, הם בעצם מנהיגי האומה, מנהיגי העדה. מי בתקופה הזאת מגבה את המהלך? מדובר פה במהלך... אתה אומר משהו עם סימן קריאה. אין פה סימן קריאה. אין סימן קריאה לגבי מה שאתה אמרת. למה? ככה, יש. אני, כשאני בודק את ה... זאת אומרת, כשאני מבחין פה בתקופה, אני מבחין בעצם ב3 מוקדי כוח עיקריים.
מוקד כוח אחד זה המוקד של הכהונה, שהוא מוקד כוח שהוא קודם כל כלכלי, דבר שני, הוא מחזיק את המקדש, שזה הלב הפועם של עם ישראל, וזה מקור הכוח שלהם. צריך להבין שאני מדבר על כלכלה, נאמר שאני מנכ"ל התעשייה האווירית, אני מעסיק 6,000 עובדים, בסופו של דבר הם רוצים שאני אהיה קיים כי אני נותן להם את האוכל. אז זה בגדול העניין, המעמד, מאיפה בא הכוח של הכהונה. ישנו איזה מין תפקיד שהוא יותר קישוטי, זה התפקיד של המלך, שהוא מלך וסל, באותו עניין זה אגריפס השני, שהוא לימים הופך להיות ללחם כתף אל כתף עם הרומאים נגד אחיו, וגם לה לדוגמה במקומות אחרים. ישנה הנהגה אחרת שהנהגה טבעית, שקודם צייר את זה מאוד מאוד יפה, ידידי דוקטור בר כוכבא, זה הנהגה הפרושית, שהיא, ההנהגה שלה הייתה הנהגה טבעית. העם שמע אליהם, לא מתוך שהיה להם איזה סוג של כוח לאכוף את הדברים שלהם, להם היו המנהיגות הטבעית שהלכה וצמחה בעם ישראל במשך דורות, זה לא התחיל ביום אחד. מי הוא המנהיג הרוחני? היום נהוג לחפש מנהיגים רוחניים. מי המנהיג הרוחני של שמעון בר גיאון? אנחנו מערבבים מושגים, זה אנכרוניסטי, זה אנכרוניסטי. זה מושגים שאנחנו קצת מערבבים אותם. אנחנו, יש לנו את הזיכרון ההיסטורי של חז"ל. אין לי את העיתונים של אותם ימים. אין לי עיתונים. אם יקראו את עיתון המודיע בעוד 1,000 שנה, יהיו בטוחים שמנהיג הדור זה הרב קניבסקי. ותו לא. לא, סליחה, יתד נאמן זה הרב קניבסקי. במודיע זה אדמור ביגור, כן? אז אני, מה שיש לי היום, זה התיאורים של חז"ל. זאת אומרת, אני רואה את זה מזווית, מפריזמה מסוימת מאוד, מזווית מסוימת מאוד. אין ספק שלחכמי ישראל באותה שעה יש מקום. והנשיא באותה שעה הוא נינו של הלל, רבן שמעון בן גמליאל, מה שנקרא רשב"ג הראשון, אני נוהג לכנות אותו רשב"ג הנהרג, למרות שגם השני נהרג, רשב"ג שהוא בנו של רבן גמליאל הזקן. הוא כמעט אחד מהיחידים מחכמי ישראל, שיוסף בן מתתיהו מזכיר אותו בספריו, הוא מזכיר אותו בחיי יוסף, אגב לגנותו של יוסף בן מתתיהו, והוא כותב שם שהוא היה בצידו של יוחנן מגוש חלב. יוחנן, כשיוסף מגיע לירושלים, מגיע לגליל, הוא מנסה לשנות את האווילות הזאת, הוא מבין, נפלנו, הוא מבין שיוסף בן מתתיהו לא מתאים לתפקיד. יש לך פה אלוף? משנה. אלוף משנה גבע רב, לקחת איזה מישהו שהוא מרצה באוניברסיטה, ולתת לו לנהל מלחמה מול החיזבאללה, זה מתכון לחורבן, זה מתכון לתבוסה. איזה ניסיון צבאי היה לו? שום ניסיון צבאי, הוא היה דיפלומט, לפי תיאוריו, הוא היה תלמיד חכם, לפי תיאוריו, הוא כנראה באמת היה תלמיד חכם, לפי ספר קדמוניות היהודים, מקומות אחרים, אבל הוא לא היה איש צבא. יוחנן מגוש חלב, מנסה להעיר, בירושלים יש פה טעות, הגליל זה עיקר המאבק, הגליל העליון, הגליל התחתון, דרום רמת הגולן, למה אתם נותנים לו? מי שמצדד בו ביוחנן מגוש חלב, זה רבן שמעון בן גמליאל, זה זכורים ממש ממש מועטים בחיי יוסף. כלומר, בוא נבין את הדברים. בארץ ישראל כרגע שולטים 8 דיוויזיות, יותר נכון, יוצאים ל8 מפקדות. שבע מפקדות? חושב, נכון. אוקיי, שתפקידם בעצם זה להגן על ארץ ישראל, להגן עליה כל אחד באזור ובגזרה שלו. אחת המפקדות הדומיננטיות היא מפקדת הגליל, בראשה עומד יוסף בן מתתיהו, שלאחר מכן כותב את הספר קדמוניות היהודים. לא, כותב כמה ספרים. ועוד כמה ספרים. הספר המרכזי שמשמעותי לנו זה תולדות מלחמת היהודים ברומאים. תולדות מלחמת היהודים ברומאים, שזה בעצם ספר ההיסטוריה הכי משמעותי, שאנחנו היום יונקים ממנו את ההבנה מה קרה באותו מרד. והוא יהודי. מה זה יהודי? יהודי כהן? מה זאת אומרת? כהן אפילו. כהן, הוא בית אבל עם דם חשמונאי. עם דם חשמונאי אפילו. קצת דם חשמונאי יש לו. אבל לאחר מכן הוא גם יש אומרים שהוא גם הפך להיות בסופו של דבר, אני לא יודע אם... זה מאוד מורכב, אנחנו... אנחנו לא יודעים בסופו של דבר לאיפה הוא הלך, אבל... אנחנו יודעים בדיוק לאיפה אנחנו. אני חושב שאשתו הרביעית, אני לא בטוח שהיא הייתה יהודייה, מתוך 4 נשותיו, דוריס, אני לא זוכר אם היא הייתה יהודייה או לא. הוא התחתן עם 4 נשים במהלך, דבר שהוא לא חריג בתחומים. יש אגב עוד מצביעים מוכרים כמוהו? עוד מה מצביעים? הוא קודם כל, אפשר להגיד עליו כל מיני דברים, מצביע הוא לא היה. אתה מסכים איתי, דוקטור כוכבא? הוא היה דמות חריזמטית במידה מסוימת,
התפיסה שלו של הגנת הגליל, הרי הוא קיבל, בסופו של דבר הוא קיבל את המינוי לפקד על הגליל, התפיסת ההגנה שלו הייתה מוטעת, אבל מה שהוא חשב לפי שאנחנו מבינים היום, הוא במקום לבצר את הגליל ולראות את הגליל כחטיבה אחת, ולבצר את המבואות אליה, כלומר כל מי שינסה להיכנס לתחום הגליל, עוד ייפגע בדרכים, בדרך, הוא לקח ערים וביצר כל עיר. את הביצורים האלה אנחנו מוצאים היום בממצא הארכיאולוגי, ביצורים אפשר לומר אפילו ביצורים משמעותיים, אבל כל עיר עומדת בפני עצמה, והרומאים יכולים לטייל בלי מורה בין עיר לעיר. למה יוחנן, הרב, תמחיש את הנקודה הזאת. מגוש חלב מתנגד כל כך בעוצמה למצביעותו של יוסף בן מתתיהו בגליל? נתחיל בזה שהוא היה מוצנח, נכון? יש עמותה, פתאום מצניחים לך, הוא תת אלוף, סיים בצבא, מצניחים אותו. הוא לא איש גליל, יוחנן מגוש חלב, הוא תושב המקום, הוא עשיר מופלג בגליל, הוא מקושר שם לכולם. מי זה האיש הזה? וזה היה רק טבעי שהוא יהיה זה שידרש למנות את המצביא ולא... כן, מי זה? הצניחו לו את יוסף בן מתתיהו מהצפון. מה התוצאות של האימות הזה? בין יוחנן לבין יוספוס, מעבר לשנאה ביניהם, יוסף בן מתתיהו מקבל את המינוי. יוחנן מנסה להפריע לו, בשורה התחתונה לא כל כך מצליח. יוסף בן מתתיהו מבצר. צריך להגדיר, רגע, אני חייב להעיר, הוא לא מנסה להפריע לו ברמה של הוא שולח חיילים לפגוע בו, הוא מנסה לשנות את ההחלטה. איפה? צריך לומר, בירושלים. הוא רוצה לפנות למועצת העם. אני עומד על כך. פונה לרבן שמעון גם מנסי. ולרבן שמעון גם מנסי, ולבקש בעצם שישלחו מצביא אחר לגליל. אבי, זה נושא שלא מזמן הרציתי עליו, וזה ברמה מחקרית. אני טוען שבמהלך המרד מתחוללת הפיכה צבאית. מתחוללת הפיכה צבאית, וצריך להרחיב על זה. אבל בשלב הראשון של המרד, מקבלים את המרות. יש קבלה של המרות, אין התמרדות, לא פוגעים לא בחנן בן חנן, ולא ביושע בן גמלה, ולא ברבן, ולא כמו שמישהו כתב שהרגו את רבן שמעון בן גמליאל, שאני חולק על זה, ראיתי שאיימן כותב על זה, זה לא נכון. אין לזה שום מקור בכל מקרה שהרגו אותו. הם מקבלים את המרות של אותה הנהגה, שכמו שאמר דוקטור בר כוכבא, הטעות החמורה ביותר של ביצור הערים, זה בעצם המתנה הכי גדולה שהרומאים יכלו לקבל. כמו שהוא אמר, הם מטיילים, היום הם כובשים את יוטפת, מחר את טבריה, מחרתיים את אריחי, לאחר מכן את התבור, הם מרכזים שם את כל הכוח, מה שנקרא קרב הבקעה, אני מגייס שניים, שלושה לגיונות לאותו מקום, אני עושה מצור, אני גומר איתך, אני עובר לשני, מפצח גרעינים. זה מה שהם בעצם נתנו להם מתנה. במרד בר כוכבא כבר למדו את הלקח, וכמו שאמר דוקטור, עמדו להם על הדרכים, והיכו אותם בלחמת גרילה, ולמדו את הלקח, אני לא הולך לתת להם מתנה. אתה מתאר פה איזשהו כשל צבאי בניהול המערכה בגליל, היו כמה כשל שנובע מה... אני מונה שלושה כשלים, מרכזיים. אחד, זה חוסר רצון לנצח בעצם המינוי של יוסף בן מתתיהו כמפקד הגליל. הדבר השני, זה השיטה הזאת של ההתקפדות, השיטה של ההתגוננות ולא של ההתקפה. והדבר השלישי, אני קורא לזה שנת ההחמצה, אחרי התאבדותו של נרון, שהאימפריה הייתה באנדרלמוסיה שלמה, והזמן הזה לא נוצל להתארגנות ולהקות. לא, היה פה שנה וחצי שיכולת לחולל, להניע את העולם כולו ולשבור את ההגמוניה של השליטה הרומית בעולם. זו הייתה הזדמנות לא רק שלנו, של כל העמים המשועבדים באזור, ויכולנו להנהיג את זה. מה שלימים כנראה רבי עקיבא מנסה לעשות במרד בר כוכבא. אבל כאן, בשעה הזאת, אני קורא לזה שנת ההחמצה, שהיא מביאה להפיכה צבאית. זה מחקר שהרציתי עליו, עוד לא כתבתי אותו, אני באמצע הכתיבה שלו. מעניין. זה נושא מעניין. גבר אפ, אנחנו באמת שומעים פה הרבה את ההיסטוריונים. קשה לומר שאפשר להכניס, אתה יודע, בתוך המקום הזה, את האמירה העכשווית. אבל עדיין אנחנו כל הזמן עם העבר, אבל פרספקטיבה גם מאוד חשובה לימינו. כשאתה שומע את ההתארגנות הזאת למרד, את העובדה שעם ישראל בשלב, ואנחנו רגילים לראות גם במקומותינו, בעת היציאה למערכה, אנחנו לא מזמן חווינו כאן את המערכה של צוק איתן, לפני כן מלחמת לבנון השנייה, ראינו שבתחילת המערכה תמיד השורות ישרות. תמיד יוצאים כשהעם בדרך כלל, עם מאוחד, כשאין שמאל ואין ימין, ההתגייסות היא התגייסות מלאה, אבל אז מתחילים הבקיעים, והשאלה איך באמת שומרים על אחדות ועל צפיפות השורות
לאורך כל הדרך, כי זה בעצם במתכון לניצחון. איך אתה רואה את זה? גם כאיש צבא וגם כאדם שעוסק בה, בלכידות הזו. זה רק אני אומר, היסטוריה, הרב קוק היה כותב היסטוריה בטף. היסטריה. יש פה תהליכים, זה לא סתם, טוב, קסטיוס, זה בסדר. יש הרבה אנשים שפעלו פה. אבל יש פה משהו שהקדוש ברוך הוא מנהל בעולם. לגמרי. ואני חושב שזה ה... אנחנו אמונים על סוגיית התחקיר הצבאי. בתחקיר תמיד שואלים לא רק מה קרה, אלא באמת בוא נראה למה זה קרה, וגם למה לא מסתפקים בו, בוא נחדור לעוד, ולמה זה ולמה זה, בוא נגיע לשורש הבעיה. אז כשאנחנו שואלים למה ולמה ולמה, אז אני חוזר למה שאמרנו, על מועסה של תורה, איפה תודעת העם נמצאת. האם תודעת התורה נמצאת בתקומת העם או לא. זה היה שורש החורבן, אני חושב שזה שורש התקומה. אגב, יש לנו עדות לתודעה של העם באותה תקופה? כלומר, אנחנו יודעים מבחינה תודעתית... מה אומרת? שלא ברחו בתורה תחילה, זה אומר שיהיו גדולי תורה, אבל מנותקים מהתודעה הלאומית. לא ינקו את הכוח הצבאי, את כוח ההתמודדות, מגדולי... שמענו את זה, אגב, פה גם בדברים שנאמרו כאן. לא ינקו מהתורה, אבל גם... מאותם גדולי דור שהיו באותה תקופה. וגם התורה לא הייתה ביניקה הנכונה שלה, מן העם. בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. זה סדר הבניין הנכון של העם. היום לזה אנחנו חוזרים, ואני חושב שזה עומד בשורש התקומה שלנו. אז גם אם תראה היום ששסעים בקעים, זה הכל תעמולה, תקשורת, פרופסורים, לא יודע מי עוסק בזה, זה לא האמת. זה לא האמת. יש פה עם אחד, משפחה אחת שחוזרת, ב-70 נפש יצאנו אז למצרים, משפחה. יעקב, בניו, אנשים, 70 נפש, משפחה יצאה למצרים. המשפחה גדלה, עברנו תהפוכות, לא השתנתה העובדה הזאת. משפחה אחת, עם אחד. עכשיו, דעות, כל שני יהודים שלוש דעות זה בתוקף. היום כבר כל יהודי אחד לפחות שתי דעות, זה בתוקף. הדעות הן ריבוי דעות, אבל יש פה לב אחד, ואת הלב הזה צריך לחשוף. אני חושב שהמקרה הכי... תראה, פנים אל פנים, אנחנו כל היום רואים את זה. אשתי ואני יצאנו רק ליום מתבררות אחד, לא יודע, לפני שבועיים, מגבלות הקורונה, אבל יצאנו לעמק ישראל. תוך יום אחד קיבלנו 4 בקשות, תבואו לשבת. אבל לא בקשה רשמית. בוא, תעשו טובה, תבואו לשבת. בית השיטה, עין חרוד, מולדת, רמת צבי. זה מדהים. אני קשור למשפחה שכולה מעין חרוד, רמי בן צבי, השם מקום דומו, שנהרג בלבנון, היה חייל שלי, ואני בקשר עם המשפחה. הבן גדי חזר בתשובה, היה 4 שנים באמריקה, חזר לארץ לפני שנה וחצי. עם חזרתו, קיבוץ עין חרוד, הקימו מאפייה מהודרת למצות יד שמורות, והתחילו להפיץ מעין חרוד לחיילים בעזה ולגזרה. עם ישראל בכוננות מהפך לחזור אל עצמנו. הרעש אתה רואה, הרעש התקשורתי והאקדמי והעולמי, זה המשך מן, אז פעם היו פה, ראיתי, בליסטראות. היום מנסים לזרוק עלינו בליסטראות של תרבויות זרות, של הפוסט-מודרנה, תהיו חלק מאירופה. בתהליך התשובה שלי, ראיתי פעם את נאום נציגנו באום. היה נציג צעיר, לא ננקוב בשמו, היסטוריונים יחפשו. נציג צעיר, בן 30 וקצת, עולה על הבמה, סברה ושתילה, וכל האום מגנה את מדינת ישראל. הוא אומר להם, אום יקר, כשאבותיכם עוד היו במערות, עם ישראל כבר היה עם התנ״ך ועם 10 הדיברות, ואתם באים ללמד אותנו מוסר. עם ישראל ילך אחרי תרבות אירופה ששוללת לאומיות ומשפחה ונורמליות, שם עם ישראל נמצא לא ולא. ואנחנו כל מקום פוגשים את זה. אז אני אומר, המקרה אולי הכי בולט של פנים אל פנים היה, קרה השבת הזאת ושתי שבתות אחורה. החתן שלנו. חומץ של בחור, עכשיו בקורס מ"פים. אמרתי, איך ידעו בברית לקרוא לו בן? כמו בן. והוא עובר בבלפור. והוא מזועזע לראות שמתחילה הפגנה בערב שבת לעשות הפגנה. חבר'ה, שבת, הוא הולך אליהם, חברים. שבת, פא, פא, תעוף, לא, זה לא מעניין אותם. הוא ממשיך לכותל בזעזוע ואומר לעצמו, אבל אם אח שלך היה שם ביניהם, לא היית משלם למישהו שידבר איתם. אז הוא חוזר ומתחיל לדבר איתם. מי רוצה, מי פה, מי שם, פה דוחים, שם דוחים. הוא נעמד באמצע החבורה, פרשת בלק, ואמר, חברים, כמה מילים על פרשת השבוע. נהיה שקט.
כשהוא בא ללכת, אז מישהו עוד רץ אחריו ואמר לו, פספסתי פה, לא שמעתי, אתה מוכן לחזור, נתן את הדרשה עוד פעם. אבל הוא יצא בחוויה קשה, כי היה שם, בוא נאמר ככה, אם במערכת החינוך אתה כל הזמן שוטל בלגן, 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 אז מה אתה מצפה שהאדם גדל, שלא יהיה לו כתובות קעקע וסמים ובלבול ומדים שחורים? כאילו, המוגלה יוצאת. אז בשבת האחרונה, עברו שבועיים שלושה, הוא עבר שם עוד פעם, ולא היה לו כוח יותר להתמודד, רצה ללכת הביתה, לא הצליח לבלוע את האוכל, אמר לאמא שלו, סליחה, חזר לזה. ונוצר מצב שאנשים אומרים, בואו נלך איתו, כי המרגנים אמרו לו, מה אתה מדבר פה? עשרות אנשים הולכים איתו, בשאלות, בתשובות. זה רק מראה דבר אחד, שמכירים את השורשים ומכירים את המטרה, אפשר לאחד גם את אלה שאנחנו חושבים שנמצאים בצד השני. לגלות שמאוחדים. בהחלט. ואנחנו במגזין העולם היהודי, משדר מיוחד, תשעה באב, נחזור מיד אחרי ההפסקה. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, תשעה באב, משדר מיוחד. נשארו עמנו דוקטור מיכאל בן ארי, דוקטור גרשון בר כוכבא. אנחנו היינו בעיצומו של הניצנים של המרד הגדול, ההתחלה של ההתמודדות, אותם שבעה גזרות שהתחלקו להם בארץ ישראל, כשבראש הגזרה בגליל עומד יוסף בן מתתיהו, הלא יוספוס פלאביוס, ואנחנו כרגע נמצאים במצב שבו עם ישראל יחסית אפשר לומר מאוחד, מתוך הבנה שהוא צריך להביס את הלגיונות הרומיים שמתחילים לשטוף את ארץ ישראל על מנת לדכא את ניצני המרד כפי שהם רואים זאת. להיכן מובילים הדברים האלה? אנחנו נמצאים עכשיו, תתקן אותי דוקטור מיכאל בן ארי, 4 שנים לפני חורבן הבית. כן, אני מציע שקצת נתקדם מאז. אנחנו היינו 4 שנים לפני חורבן הבית, וצריך לעשות, אולי לעשות סקירה, ואולי לאחר מכן אני מציע שנשמע את תחום ההתמחות של גרשון, שגם אני רוצה להקשיב לו. מלחמה על ירושלים, הוא מומחה להיסטוריה צבאית, ואני חושב שכשהוא פה באולפן, אז כדאי לנצל את הנוכחות שלו וללמוד ממנו. נעשה סדר מבחינת לוח הזמנים. אנחנו מדברים על קיץ שנת 66, על האירועים עם פלורוס, לאחר מכן סתיו של אותה שנה לועזית, שלנו זה כבר שנה חדשה, קסטיוס גלוס עם הליגיון ה-12 שחוטף מאוד, מכה מאוד מאוד קשה, ומכאן בשני הצדדים נערכים. יש מצד אחד מועצת המרד בצד של היהודים, מצד שני נרון ממנה את אספסיאנוס לבוא ולדכא את המרד ביהודה, כשהוא מגייס לכאן 3 לגיונות שיבואו לדכא את המרד, והוא כמובן מתחיל את המלחמה שלו באזור המשמעותי היהודי, היישוב היהודי הגדול והמשמעותי שנמצא בגליל, אגב לא רק בגליל, אבל בעיקר בגליל, אחר מכן הוא יורד גם לדרום וגם למרכז, עושה מסע עונשין, והרי הגליל נופלים בזה אחר זה. פה אני חייב להעיר הערה אחת שהיא מאוד משמעותית. אנחנו אומרים, לא כל כך נתנו צ'אנס להיכנע. אם רק היו נכנעים, לא היה צ'אנס להיכנע. הדוגמה לכך, וכותב על זה יוסף בן מתתיהו בצורה מאוד ברורה. ישנה עיר שהיא מוכרת לנו היום כמגדל, מגדלה, אז תריחי. ושם אספסיאנוס בא לצור עליה, והוא מציע להם להיכנע. ובתוך העיר ישנה מחלוקת האם להיכנע או לא להיכנע, ואלה שאומרים להיכנע, מצליחים לגבור על אלה שאומרים לא להיכנע, והם נכנעים. אומרים, תיכנעו, אני אציל אתכם, אני לא ארוג אתכם. הם נכנעים, ואז מיד לאחר מכן הוא לוקח אותם בצעדת מוות עד טבריה, ושם הוציא את רובם המכריע להורג באצטדיון, ומי שלא, מוכר אותו לעבדות, או שולח אותו לעבדות. ומכאן אומר, ונתתיהו אומר שבעצם התפיסה שהיא כאילו, אם ניכנע לרומאים, הם ייתנו לנו את חיינו לשלל, זו סיטואציה שהיא בגדר אשליה. היא לא תקרה. עכשיו, לאחר מכן, יש שוב מסע עונשין, הוא ממשיך במסע עונשין שלו כאן בארץ, של חורבן, של עזרת ארץ וחורבן ורצח, ואז יש את הפסק זמן של אין שלטון, ברומא אין שלטון, אין מנהיג, יש מלחמת לגיונות ברומא, לגיון נלחם בלגיון, לגיון נלחם בלגיון, אנדרלמוסיה שלמה באימפריה, זאת הזדמנות
להקות את הבלון הזה, זה בסך הכל בלון, שהוא שולט בעולם באימה, אתה מצליח לנפץ את האימה, אין אימפריה, אין אימפריה. מה קורה בגזרות הנוספות בארץ ישראל? מה קורה בגזרות הנוספות? הקרבות הן קרבות מקומיים, כמו שהגדיר קודם, יש את הקרב באשקלון, ששם את יוחנן האיסי שנהרג, מתוארים, אגב, יש אחים, יהודה ושמעון בן ארי, שגם כן הם מפקדים, הם מפקדים של המרד, יש לי בן שקוראים לו שמעון, שמעון בן ארי, אז בברית שלו אני אמרתי, הנה אחד מהמנהיגים של המרד. כלומר, ההתמודדות המשמעותית בעצם היא בגליל? ההתמודדות, שוב, שאלה מי כתב, אנחנו יכול להיות שהיו במקומות אחרים גם כן התמודדויות משמעותיות. אבל אתה מכיר, יש לנו, הוא מתאר קרבות פה ושם, אבל עיקר התיאורים הם, לדוגמה, להיות פאט, הוא נותן המון המון תיאור, לגמלה הוא נותן תיאור מאוד ארוך, הקרב על הכנרת של טבריה הוא נותן תיאור מאוד ארוך, יש מקומות שהוא ממעיט, יכול להיות שעל גוש חלב הוא מלגלג למה שיוחנן עושה שם, אז הוא מלגלג, זאת אומרת, יש פה ושם תיאורים, אבל אני רוצה שנדלג. אני רוצה שנדלג. אז אנחנו מדלגים. רק שאני אגיד לך איפה נדלג וניתן את רשות הדיבור לידידי גרשון בר כוכבא. אספסנוס מתמנה לקיסר ומחליט לסיים את הדיכוי הזה של המרד, ומכאן אני חושב שגרשון יכול להחכים אותנו. אז אנחנו דיברנו, דוקטור גרשון בר כוכבא, דיברנו על הגליל, דיברנו על יוסף בן מתתיהו שהוא המצביא של הגליל ומקום מרכזי משמעותי בהחלט ובפרט בהקשר של חורבן בית המקדש הוא ירושלים והקרב על ירושלים. קודם כל, מי מוביל כאן, מי המצביא של ירושלים בתקופה הזו? אז אי אפשר לדבר על אדם אחד. אנחנו נדבר שברגע הזמן שהצבא הרומי מגיע לירושלים, אנחנו מדברים על, הייתי אומר, שני כוחות. כוח אחד בפיקודו של יוחנן מגוש חלב, שהוא מנהיג הר הבית, לרשותו קנאים, והעיר העליונה, העיר התחתונה, והפריפריה של ירושלים, בתוך שבין החומות, שמעון בר גיורא. לרשותו לוחמים, האדומים גם כן שמגיעים מהדרום נכנסים תחת פיקודו, מדברים על סדר גודל של כ-25 אלף לוחמים, רובם תחת פיקודו של שמעון בר גיורא. והם נלחמים אחד מול השני על השליטה בירושלים. יוחנן מגוש חלב על הר הבית מול שמעון בר גיורא. ברקע נמצאת שנת ההחמצה שמיכאל הזכיר, כלומר, במקום... אני אאלץ לריב איתך. כלומר, רגע, אני אאלץ לריב, אני אאלץ לריב פה, אנחנו נריב. אין מלחמת אחים בירושלים, כמה סימני קריאה שאתה רוצים. יוחנן ושמעון לא נלחמים זה בזה. במתכל בקריה נלחמים זה בזה אותו דבר. אין מלחמת אחים בירושלים, יש חלוקת גזרות, יש תיאום אסטרטגי, יש מתכל משותף. זה מה שיש לי להעיר, אני חייב להגיד את זה כי זה בוער בי. אז התארה שלך הערת, אבל בוא נשמע רגע מה קורה בתוך ירושלים. יש שני ראשי חץ. אחד מהם, ועל זה אתה לא חולק, נכון? לא, לגמרי לא. לגמרי, חלוקת גזרות. אחד מהם ברשות, חלוקת גזרות נקרא לזה, כפי שאתה קורא לזה, של יוחנן גוש חלב. יוספוס כותב את זה. גזרה שנייה, שמעון בר גיורא. מה קורה כאן? אוקיי. לצורך העניין עכשיו, אספסיאנוס שמונה להיות קיסר ברומא, שולח את הבן שלו, טיטוס, שאגב היה עורך דין במקצועו, צעיר, כבן 30-32, רחוק מלהיות בגיל המתאים והראוי להוביל צבא רומי גדול, אבל הוא האיש הנאמן ביותר מבחינת אספסיאנוס, ולכן הוא ממנה אותו, והוא לא מתאים לתפקיד מבחינת צבאית, ולכן הוא מגבה אותו עם יועצים צבאיים, ביניהם גם אותו יהודי, הרמטכ"ל יוליוס טיבריוס שהוזכר לפני כן. טיטוס מגיע לאזור קיסריה, ועם צבא של 4 לגיונות, ו... מספר דומה של כוחות בעלי ברית, והוא אומר, בניגוד למה שקסטיוס גלוס עשה, הוא מפיק לקחים. קסטיוס גלוס נע בציר אחד, עלה לירושלים, אנחנו נבוא על ירושלים משלושה כיוונים, וזה תזמון של תנועת כוחות שיגיעו בתאריך מאוד ספציפי ולא במקרי, ערב פסח. עולי רגלים נמצאים בירושלים, וזה יקשה על היהודים גם מבחינת הספקה, וכמובן אוכלוסייה אזרחית בקו לחימה, זה דבר שמפריע מאוד ללוחמים, העיתוי הוא לא מקרי. ויש תיאור מדהים, שני הכיוונים, שהיהודים בירושלים ערב פסח, תחשבו, נערכים ככה לקראת קורבן הפסח, ופתאום גם מצפון, גם ממזרח וגם ממערב,
מופיעים כארמדה של 80 אלף סך הכל, כולל משרתים עבדים, 60 אלף לוחמים ועוד כ-20 אלף משרתים. לצורך העניין זה עוד גוף שנמצא שם, עוד כ-20 אלף בהמות, כלומר מדובר בארמדה מאוד מאוד גדולה של מעל 100 אלף מגיעים משלושה כיוונים בעת ובעונה אחת מתואמים, וההלם היה... זה לא היה צפוי? אף אחד לא ראה אותם מתקרבים, אף אחד לא הבין שכעת צפויים להגיע לכאן לגיונות? לפי התיאור שיש לנו של יוסף בן מתתיהו, זאת הייתה הפתעה. כלומר, זה לא איזה משהו שאנשים רצו, חבר'ה, הצבא מגיע, הצבא מגיע. בכל אופן, התיאור של יוסף בן מתתיהו, זה מה שיש לנו. כלומר, אבל... מדובר בפסח. ערב פסח. ערב פסח. שנת 70. שנת 70. אני קצת חולק פה. ירושלים, שוקקת חיים, עולי רגלים באים להקריב את קורבן הפסח בערב פסח כנהוג. ולפתע, כך לפי התיאורים, מגיעים כ-80 אלף חיילים ועוד 20 אלף כלי מלחמה. אני ברשותך העיר הערה. מגיעים וצרים על ירושלים, או יותר נכון, באים כדי להילחם על ירושלים. בשלב הזה, אגב, לפני המחלוקת, יוחנן גוש חלב, שמעון בר גיורא, משני גייסותיהם, הם הכוחות היחידים שכרגע נמצאים, סדר גודל של כמה? אמרתי, כ-25 אלף לוחמים. כ-25 אלף לוחמים. אני לא מסכים שזו הייתה הפתעה. יוסף בן מתתיהו מתאר כהפתעה. שמעון בר גיורא ויוחנן מגוש חלב מגיעים לירושלים כדי להגן עליה. הם יודעים שזאת תהיה המערכה האחרונה. הקנאים... השאלה העיתוי, ערב פסח, הם יודעים ש... ערב פסח הוא אירוע מזמן. צריך להבין שאנחנו נמצאים בתקופת מלחמה. בתקופת מלחמה, חלק גדול מהיישוב בארץ, היישוב היהודי בארץ, הושמד, ערב נשרפו, תושביו נמכרו לעבדים. אנחנו מדברים על תקופת מלחמה. נכון שהיה תקופת הפוגה, אבל הציפייה, אחת ההוכחות שהייתה ציפייה, יש את הטיטוס בעצמו, והוא צודק בזה, דוקטור בר כוכבא, הוא לא, הוא מפיק לקחים. אבל הוא מגיע לסוג של מסע הפחדה לירושלים, לקח 600 פרשים, ועושה סוג של אבואלי, סוג של הפחדה מול שערי ירושלים, והוא בא בלי כסדה ובלי שריון, מתוך שהוא בטוח, אם יש מודיעין שגוי, זה אצלו. המודיעין השגוי אצלו שלא מוכנים, והעם רוצה שלום וכו'. ואז הוא מגיע ומסתבר שהכינו לו מלכודות וחומות. הכינו מראש, ידעו מראש שהוא בא. הוא לא היה לו מודיעין. אז פסיאנוס אומר, הוא מראש אומר להם, יש, הם נלחמים ביניהם, אתם תכבשו את ירושלים בלי קרב. והוא מופתע, והוא נסוג שם, כמעט הוא נהרג. טיטוס כמעט נהרג כשהוא מותקף עם המונים, המונים שמסתערים עליו. כשהוא מגיע למגדלי פספינוס, הכוון אלה אזור שער שכם כזה. שנת 70 לספירה, דוקטור בר כוכבא. יש לנו את שמעון בר גיורא ואת דוקטור בר כוכבא. שמעון בר גיורא ויוחנן גוש חלב צריכים עכשיו להתמודד עם המוני חיילים שבאים בשערי ירושלים. תאר לנו את הקרב. אוקיי. שלב ראשון, טיטוס מבין שבהתקפה ישירה, עם סולמות ובחיפויים, זה לא ילך. חומות ירושלים, חומות גבוהות, מאוד סולמות לגובה כזה הוא דבר בעייתי, והוא כבר מההתחלה יוצר מצב שהוא משטח בעצם את כל הבקעים, סדקים, חורים, כדי למנוע אפשרות של גיחות של היהודים מתוך העיר החוצה. במקביל, הוא פוקד על שפיכה של שלוש סוללות, כשאני אומר שלוש סוללות, הכוונה רמפות אפר כאלו, שעליהם אפשר יהיה להציב את מגדלי המצור, את אל הברזל, אמצעי חיפוי, כדי שיהיה לו יתרון גובה. כי היהודים על החומה יורים עליו מלמעלה כלפי מטה, הוא חשוף, וברגע שאתה מעמיד מגדל מצור, המצב מתהפך. אתה יכול לעמוד למעלה ולבצע ירי. תוך כדי זה, תוך כל השלב הזה, מתבצע ירי של קטפולטות, בליסטראות, אבנים במשקל מאוד גבוה, עשרות קילוגרמים נופלים לתוך העיר, כלומר, יש כבר פגיעה, אנשים מתחילים להיפגע, החומות, אבל עדיין אנחנו על החומה השלישית. באזור שער יפו, אני אומר, קצת צפונה משער יפו, שם הייתה הסוללות נשפחו. הלחימה לא הייתה כל כך עד הסוף אמר, נגדיר את זה, על החומה השלישית, כי האוכלוסייה היהודית באזור הזה הייתה דלילה, זו חומה שנבנתה, היא גם לא הייתה חומה כל כך יציבה, היא נבנתה ממש ערב החורבן, כשהבינו ש... זה הולך לקרות, אז השלימו את החומה הזאת. בזין באייר זה התאריך, החומה השלישית נפרצה, צבא רומי גדול פורץ פנימה, שמעון בר גיורא
מנהל לחימת, זה לא בדיוק נסיגה, אבל הוא מכה בהם, אבל הוא נסוג מהר מאוד לחומה השנייה, שהיא מתחילה להיות החומה המשמעותית. טיטוס לא מוותר, בהתאם לתוכנית שלו, הייתה לו תוכנית מראש, זה לא שהוא הסתער על העיר ככה, התוכנית מדברת על זרוע, קודם כל פורצים את החומה השלישית, ואז הכוח יתחלק לשניים. זרוע אחת תלך להר הבית מצפון, והזרוע השנייה תסתער על העיר העליונה, גם כן מתוך החומה, אזור החומה השלישית. האם הכוחות שנמצאים באותה עת בירושלים מצליחים למנוע משהו, מצליחים להתמודד עם עשרות אלפי החיילים האלה שמצליחים כרגע לפרוץ? כן, בשלב הזה התשובה היא לא. נכון שיש פגיעות, יהודים יוצאים החוצה ומגיחים, יש תיאור של חיילים רומים שנפגעים, אבל בסך הכל זאת הטרדה מבחינת הרומאים, זה לא עוצר את התהליך. מדוע לא מצליחים לעשות משהו? כי אנחנו מדברים פה על טווחי ירי שונים. הרומאים עומדים בכוונה מרחוק, מחוץ לטווח הירי היעיל היהודי, הם מבצעים ירי עם מכשירים שמסוגלים להטיל אבנים במשקל של לטווחים של 300 מטר, 200 מטר. היהודי, הטווח הפעולה שלו זה כמה מטרים בודדים, הקשתות, זה לא דבר שיכול לעצור. הפעולה הזאת של הצבת כלי סוללות היא בדרך כלל משולבת בחיפויים, כך שאם יהודי יעלה על החומה הוא ימצא את עצמו נפגע. הם גם שמים מחסות, כך שכל הפעולה של העבודה של הקמת הסוללות היא תחת מחסות. אז גם אם היהודי זורק איזשהו כלי הטלה כזה או אחר, זה יפגע במחסה לפני שזה יפגע. אני רוצה להעיר פה כמה דברים. אגב, רק שאלה מבחינה כרונולוגית, נכון לעכשיו ירושלים במצור. ירושלים במצור. כמה זמן כבר אנחנו נמצאים במצור בתקופה הזאת? זו נקודה שצריך לומר. ברשותך, אני אשלים משהו שלטעמי חסר פה בדברים שמתאר, ידידי שהוא היסטוריון צבאי, ולכן אני קצת בעמדה נחותה מדוקטור בקוכבר, אבל צריך לומר פה כמה דברים. הרומאים לא מלקקים פה דבש, זאת לא הטרדה. הצבא הרומי נמצא פעם אחר פעם במילים שלהם על סף ייאוש ודכדוך. מצליחים לשרוף להם את מכונות המלחמה ואת הסוללות עד כדי כך שלא לא נשארים עצים. צריך לומר משהו, הזכרתי קודם, המתקפה בשערי פספינוס, מול מגדלי פספינוס, באזור של איפה שהיום פחות או יותר שעה שכם, אבל קצת יותר לכיוון חוב הנביאים, מכה אותו באלם את טיטוס. הוא מרחיק את הליגיונות שלו, הוא מפוחד. הוא מעלה רק לגיון אחד, שם אותו על הר הזיתים, כי הוא חושב שהנחל קדרון יגן עליו מפני מתקפות, זה לא עוזר לו. מהר הבית, כפי הנראה, פיקוד מרוכז, לא מוזכר מי. אני לא יודע אם זה עמד שם שמעון בר גיורא ויוחנן, או רק יוחנן. הם עומדים והם שולחים פלוגה אחרי פלוגה, שמכה ומסתערת על הליגיון העשירי שמנסה להקים לעצמו חומה, עד כדי כך שהם מחריבים לו את המחנה שהם מקימים שם. הוא מתאר שטיטוס ברגע האחרון הציל את המצב, אבל הם עולים ומסתערים. מתאר שם יוסף בן מתתיהו איזה מין הסתערות מסודרת, מאורגנת, עם צייתנות. אומר טיטוס בעצמו, תראו את היהודים, הם צייתנים, הם נאמנים אחד לשני. יש עדויות כמה חיילים רומים, אתה חולק על... אני לא חולק עליו. ואתה מדבר על קרבות הירואיים. קרבות הירואיים, אני אסביר למה. שמצליחים להתמודד עם... אני אסביר למה בוודאי, קודם כל בוודאי. יש מספרים. אני אסביר, אתה שאלת שאלה מאוד מרכזית. המצור על העיר התחתונה ועל הר הבית נמשכים 4 חודשים. הרומאים לוקח להם עוד חודש לכבוש את העיר העליונה. הוא הסביר קודם את מערך הכוחות, הם באים לפה עם כמעט 100,000 חיילים. הם באים עם 4 לגיונות, עם כוחות עזר, עם פרשים, עם מהנדסים, והם לא מצליחים. שורפים להם את המכונות פעם אחר פעם. הוא אומר, שום דבר לא עמד בפני עוז רוחם של המורדים. יוחנן מגוש חלב עושה תרגיל מבריק, הוא חופר תעלה מתחת לאחת מהסוללות, אחד ממגדלי המגדלים שהם רוצים לקרב אל העיר, כדי כמו שאמר קודם, לפצות על העניין של הגובה, והוא שורף להם את זה מלמטה. אגב, מה שבסופו של דבר מביא לפריצה לעיר, כי החומה שם קורסת. בצד השני, שמעון בר גיורא, מסתערים בידיים חשופות, הלוחמים שלו מסתערים בידיים חשופות על המכונות, שורפים להם אותם. עכשיו, החומאים נסים לחבות, והם לא מצליחים, אחרי שהם מצליחים לשרוף, הרומאים בורחים למחנות שלהם, מה עושים הלוחמים של בר גיורא? רוטפים אחריהם עד... הם היו לוחמים עזי נפש. מדובר באנשים שהיו נחושים להגן על עיר המקדש במחיר חייהם. דוקטור בר כוכבא, כמה זמן נמשכת הלחימה? הלחימה נמשכת עד ח' באלול.
כלומר, בתשעה באב, לצורך העניין, המקדש עולה בלהבות, אבל היהודים ממשיכים להילחם בעיר העליונה ובעיר התחתונה. התאריך שיוספוס מציין כתאריך, זהו, ירושלים נגמרה, זה חטא באלול, שזה חודש לאחר שהמקדש עולה בלהבות. כלומר, אנחנו עדים לכמה חודשי מצור, לאחר מכן, ארבעה-חמישה חודשים, כן. לאחר מכן פריצה לתוך ירושלים, ובעצם עוד חודש לחימה בתוך העיר. כן, לא, זה תהליך, אני מנסה לתת פה את הכרונולוגיה, ומיכאל, ובצדק, נותן את הלט, נותן את הלחימה היהודית, לא מצליחים לעצור את זה. זה תהליך, כמו שזה מפקד אוגדה, נע קדימה, אז יכול להיות שיהיו לחמים עזי נפש שמפריעים לו, וזה לחימה עזה מאוד, והיהודים נלחמים בעזות, אבל זה לא עוצר, זה מעט. אני יכול כן להגיד מקום אחד שהיה להם ייאוש, כמו שהוא אמר, היה להם שלב של ייאוש. אמרו, זהו, זה פשוט לא ילך. כל הזמן הוא מנסה להתקדם בסוללות ובמגדלי מצור, ואחרי שיוחנן מגוש חלב העלה באש את מגדלי המצור ואת הסוללות על מגדל מבצר אנטוניה, ושמעון בר גיורא ולוחם אמיץ שהגיע מהצפון, בחור בשם גפתאי, עם כמה לוחמים נוספים, הסתערו על הסוללות באזור החומה הראשונה, כפי שמיכאל ציין, והשמיד אותם, זה הכניס את הרומאים לייאוש. אני רוצה להקריא לך כמה שורות מדברים של עושים מתתיהו מהספר שלי. הוא אומר ככה, התמוטטות הפתאומית של מה שעושה יוחנן, הדאימה את הרומאים, ותחבולת היהודים דכדכה את רוחם. יוספוס אומר את זה. מאחר שהדבר קרה כאשר הניצחון נראה כבר בהישג יד. כן, נקרא מקום אחר. אפופי אש נואשו הרומאים עתה מהצלת הסוללות, ונסוגו אל מחנותיהם. בעוד היהודים דולקים אחריהם, וכוחם הולך ומתעצם. מדובר פה בשוב, את אומר שאתה נתלת, אני מרגיש חובה לעצמי, ללמד על גבורתם של אותם אנשים שהפכו אותם לבריונים, לקנאים, לכל מיני מילים שהם סוג של מילות גנאי. בכל זאת, דוקטור מיכאל בן ארי, אין לנו הרבה זמן עוד לעבור על כל פרטי פרטיו של אותו מרד. מה קורה לשיטתך, לפי התפיסה ההיסטורית שאתה מגבש גם בספר שלך, מה קורה כעת בתוך בתוך ירושלים? איפה הדברים עומדים מבחינה אזרחית? תראה, מבחינה אזרחית, אנחנו, ברוך לנו לחלוטין, מה הכתבים של הספר מתתיהו? שהמון העם היה ביחד עם המורדים. הוא ניסה לצייר שהמון רוצה שלום, המון רוצה שלום, אבל כשהוא מגיע מול שערי פספינס, הוא אומר, אין קולות אנשים, שמבקשים להיכנע? יש אנשים שנכנעים. יוסף כותב עליהם, שהם הולכים לכיוון הרומאים, הם יוצאים מן העיר, כנראה שאף אחד לא מפריע להם באמת. כמו שעבוד רבי נתן אומר, שרבין יכולים לסקר יוצאים מירושלים, אף אחד לא מפריע לו. אף אחד לא מפריע לו. ככה גרסה עבוד רבי נתן. אבל מי שהרומאים תופסים, הם צולבים אותו, אומר, לא היה מקום לצלבים. זה מהצד של הרומאים. מה קורה במובן האזרחי? מה שקורה כאן? יש פה צדוקים, יש פרושים, יש את אותם כתות קיצוניות של איסיים, שמן הסתם גם חלקם עוד נשארו בירושלים. הם לא פה. או שכבר ברחו למדברות. הם כנראה הושמדו. כת מדבר יהודה כנראה הושמדה כבר קודם. מה קורה בתוך ירושלים? כולם בחזית אחידה כמו שהתחלנו? מה זאת אומרת? יש להם ברירה? שורפים הסמים, אחד של השני. אתה מתכחש לעובדה היסטורית? מה זה? שורפים הסמים, זה לפני... כן, אבל אתם מדברים פה על לכידות ואחידות מלאה מקצה לקצה. אנחנו קוראים בספרי ההיסטוריה דברים אחרים לגמרי, אנחנו קוראים על כך ש... רב פדרמן אמר לי פעם, אני רוצה לכתוב ספר בסודם של שורפי הסמים. ואני אומר, אם אני הייתי ראשון, הייתי שורף הסמים. ראשון. מתחשב שאלו את שורפים, מה, אתה שורף הסמים? כן. כי אם לא הייתי שורף הסמים... אתה מצדיק את היהודים ששרפו הסמים, שלא אפשרו לכם לאכול בזמן המצור? אני לא מצדיק אותם. אני הייתי שורף. אני הייתי שורף. עכשיו אתה חייב לתת לי להסביר, בדיוק. אתה מסכים איתו? רק שנייה, הוא תכף ישמע למה. במצדה היה אוכל לאלף שנים. זה עזר להם. בגמלה היה אוכל. זה עזר להם. אוכל לא עוזר בזמן מלחמה. בזמן המלחמה צריך להילחם, צריך להסתער על האויב. ורוב המלחמה היא נעשית כדי לשמור, החומה היא כדי למצוא את ההזדמנות לצאת ולתקוף את האויב. למצוא את הזמן ואת המקום. ברגע שיהיה אוכל,
אומר האיכר רבתי, לא אני, האיכר רבתי אומר, לא מסרן גשמאון לקרב, הלא היו מוסרים את גופם לקרב, היו מתעסקים באוכל. זה לא זמן להתעסק באוכל, רק שנייה אחת, אתה חייב לתת להסביר. זה מה שהכניע את המרד. לא הרעב הוא שהכניע את ירושלים. לא הרעב הכניע, מה שהכניע זה בסופו של דבר פריצת העיר. פריצת העיר, זה מה שאין להם, אנחנו רואים אותם לוחמים בעוז, כפי התיאורים של הספר מתתיהו, בעוז עד הרגע האחרון. הנה כמו שהוא תיאר, עוד חודש ימים אחרי שנופל הר הבית, נלחמים בעוז הלוחמים של שמעון בר גיורא, המנהיג הדגול הזה, המדהים הזה, שמעון בר גיורא, שהיה צריך להיות בפנתיאון של, בפנתיאון הלאומי שלנו, האיש הזה היה צריך להיות, הוא משחיר אותו כמובן, הספר מתתיהו, הוא הבוגד הגדול, הוא רואה אותו, הוא רואה את התמונה המבישה של עצמו. לכן הסיפור הזה של הסמים, הסמים, היה אפשר להכיל את ירושלים 22 שנה. אבל מאלכסנדר מוקדון, כבר פריצה של עיר מצור, עניין של כמה אלה שבפנים יהיו נועזים כדי לתקוף. וזה דבר שאנשים לא מבינים, חושבים שמדובר בבית ראשון, שעושים מצור שנה וחצי, שנתיים. אין דבר כזה, אין סרט כזה בימי בית שני. אין סרט כזה, יש מכונות מצור, יש אלי ברזל. אם אתה לא נלחם, אם אתה לא מכה, אם אתה לא יוצא החוצה ושורף את המכונות, יפספיצו אותך, יארגו אותך שמן. אז עדיף שתילחם, רזה. דוקטור גרשון בר כוכבא, סיכום שלך, איך אתה, אנחנו כבר הגענו, לשערי בית המקדש, ההיכל נשרף, הלב נשרף, החורבן הזה, חורבן בית שני, אנחנו מבכים אותו עד היום הזה, עד ימינו שלנו, ובתובנה הזאת של מה שקרה אז, עם המחלוקת הקטנה שכן עלתה או לא עלתה על מה שקרה בתוך העם, איך אתה מסכם את הדברים? אולי תסכם עם הסיפור המפורסם של נפוליאון, שהיה בנסיגה הגדולה שלו מרוסיה בשנת 1812. הוא הגיע לעיירות של היהודים במזרח אירופה, וכל מקום שלו הוא הגיע, היהודים קיבלו את פניו בשמחה, מלכויות מתגרות זו בזו, צפה לרגליו של משיח, והוא מגיע לעיירה יהודית, שעת ערב, והוא לא רואה אף אחד. איפה כולם? רואה איזה יהודי עם ראש באדמה, שואל אותו, תגיד לי, יהודי, איפה כולם? הוא בלי להרים את הראש, מסמן לו שם. נפוליאון עם הקצינים שלו הולכים אחר אותו יהודי, הוא מגיעים למבנה המרכזי, בית הכנסת, פותח את הדלתות, שומו שמיים, היהודים על הרצפה, בוכים בכי, קורע לב, ליל תשעה באב. שאל אותם, יהודים, מה לכם? או נפוליאון, אל תשאל. ובכל אופן, בית המקדש שלנו חרב. כשראה נפוליאון את הבכי שיוצא מקירות הלב, שאל אותם, יהודים לפני כמה ימים הדבר הנורא הזה קרה? אמרו לזה כמה ימים, כמעט לפני 2,000 שנה. כששמע נפוליאון את התשובה הזאת, אמר בעומק דעתו וברוחב שכלו, אם יש עם שבוכה באופן הזה על בית המקדש שלהם שחרב, הבית שלהם עוד עתיד להיבנות. בהחלט. תודה רבה על דברי הסיכום האלה, עם הרבה פנים וחזון לעתיד. דוקטור מיכאל בן ארי. אני חושב שגרשון סיכם את הדברים בצורה הכי מדהימה שיכולה להיות. אני מקבל לחלוטין את הדברים שלו. אני חושב שלא כדאי לקלקל אחרי איך שגרשון תראה. הלשנה הבאה בירושלים הבנויה, המלחמה על ירושלים, על חירות ירושלים, כמו שהטיב לתאר את זה עכשיו עם הסיפור הזה של נפוליאון, זה הסיפור. ואנחנו עם הדברים האלה מודים לכם, תודה רבה לכם, דוקטור מיכאל בן ארי, תודה רבה לדוקטור גרשון בר כוכבא. חיברתם אותנו לימים ההם, אותם ימים מימי חורבן שאנחנו חווים עד היום, 1950 שנים לחורבן בית המקדש. אנחנו עדיין עם התוכנית המיוחדת שלנו כאן, מגזין העולם היהודי לתשעה באב, הפסקה קצרה ואנחנו שווים עם אורחים נוספים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, משדר מיוחד לתשעה באב, נמצאות איתנו שתי אורחות נכבדות. שלום למעיין היש. שלום וברכה. והודיה דביר. שלום, שלום. אנחנו נדבר איתכם קצת על הזיכרון ואיך ממשיכים היום, בימים האלה, את הקשר אל אותו מקום קדוש, אל שריד בית המקדש, הכותל המערבי, אל הר הבית, הר שבו אנחנו כולנו מקווים מבנה בית המקדש בקרוב. Mm-hmm. קודם כל, מעיין, נדבר איתך קצת על
היצירה שאת עושה, את עוסקת, את גם צריך לומר את גרת צדק. הגעת, כן. התחברת לעם ישראל לפני שנים, והיום את גם יוצרת יצירות שקשורות בבית המקדש ובזיכרון של הסמל הלאומי שלנו, של הכותל המערבי ומקום המקדש. בואי ספרי קצת על היצירה שלך. טוב, אני כבר כמה שנים, אני צורפת, זה בעיקר בצורפות, אני גם רוקמת ברוחות וכל מיני דברים, אבל בעיקר הצורפות, ואני יוצרת סביב עניין של בית המקדש, שיבת המינים, ארץ ישראל, זה דרך שלי כאילו להזכיר לכולם את המקום החשוב ביותר, כאילו כשאנחנו מתפללים ביום אומרים את זה מלא פעמים, שבנה בית המקדש, שאנחנו עם ברכת המזון, וגם שבסיום של כל סעודה חגיגית בירושלים הבנויה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, אז אנחנו מדברים, אבל בפועל הוא עדיין לא נבנה, ואנחנו ממש, לפעמים שוכחים את זה קצת, זה הופך להיות... איך זה התחיל כל הפרויקט הזה? תראה, המסע שלי התחיל מאוד רחוק, כן? אני בעצם... חיפשתי כל הזמן את איך בן אדם צריך לחיות נכון בעולם. ואז הגעתי ליהדות, התגיירתי, והקמתי משפחה. וכשהגעתי לירושלים, אז פתאום אני אומר, רגע, אבל חסר את המרכז, את הסוף של המסע, צריך להיות בית המקדש. אז לכן אני ממש, אני אומנית, אני באה משפחה של אומנים, ואני חייבת ליצור, כל הזמן אני מציירת, אני עושה דברים, והצרפות זה הפך להיות את ה... כלי שלי לביטוי, ולכן... ואת מצאת את הכלי הזה דווקא בהקשר של בית המקדש, של מקומות הקודש של עם ישראל. נכון. אנחנו כולנו זוכרים את הסיפור של רבי עקיבא, שקנה לאשתו רחל את התכשיט ירושלים של זהב. נכון. את עושה בכל יום ירושלים של זהב. כל הזמן. לא, האמת שאנחנו לא עושים ירושלים של זהב, יש לי את הנזר כזה עם כסף. כן, התכשיט המקורי באמת זה תכשיט שהיה עטור על המצח, אפשר לומר. נכון, נכון, אני יש לי כזה דבר, אבל לא עושים את זה בזהב, כי אין בית המקדש. כאילו, שזה בנות ירושלים, הם לא השתמשו בתכשיט הזה, מי שחרב בית המקדש. אז אני עושה את זה מכסף, לפעמים שמה בית המקדש מזהב, אבל לא כולו מזהב. כן. לא כולו מזהב. מה את עוד יוצרת? יש עוד דברים מיוחדים שאת מביאה לידי ביטוי ביצירה שלך? כן, אני... מה שאני מאוד אוהבת לעשות זה להגשים חלומות. אנשים באים אליי עם איזה חלום, זוג שמתחתן ורוצה טבעת מיוחדת וזה, אז אני תמיד יושבת ביחד, מרגישה את מה שאנשים רוצים, ויוצרת איתם את התכשיט שהם חלמו עליו, וזה מאוד כיף לי לשמח את האנשים בעניין הזה, ובעיקר סביב העניין של ארץ ישראל ובית המקדש. תגידי, בהקשר הזה של הימים האלה, אנשים מדברים איתך גם קצת על המשמעות של התכשיטים, על המשמעות של... ודאי. לא, בסופו של דבר, עגילים זה עגילים, ושרשרות זה שרשרות, אבל פה יש משהו... לא, נכון, לאישה זה... שרשרת זה תמיד איזו מתנה שבאה עם אהבה ואיזו מזכרת של משהו, זה אף פעם זה לא סתם משהו. אז אולי תתני לנו דוגמה לסיפור משמעותי שאת שמעת בהקשר של התכשיטים שאת יוצרת. פגשתי אותה עכשיו, וזו יצירה שעשיתי לא מזמן, שזה בית המקדש מזהב, שרצו שהוא יהיה קצת יותר גדול, ועשו, ואז עכשיו אני מכירה את הפנים שמאחורי ההזמנה שזה בשביל החתונה של ההורים של החתן הזמינו ממני את המתנה בשביל הכלה, וזאתי. יפה, ראית, פגשת את הכלה שקנו עבורה את התכשיטים. כן, זה מאוד יפה, שמתחתנים זה בית המקדש, כי זה הבית, כן? אבל אנחנו צריכים לזכור שהודיה דביר מאוד מחוברת לבית המקדש. היא לא סתם יש את השם דביר שזה קשור לבית המקדש, אבל היא גם מארגנת, מארגנים של צעדה חודשית, נכון? שבעצם המטרה שלה לחבר את עם ישראל אל המקדש ואל שערי המקדש, שערי הר הבית. בואי ספרי לנו קצת על הפעילות שלכם. אני רוצה לספר על שני פרויקטים שבעצם בשניהם אני אפשר להגיד משתתפת מאוד, שאחד באמת אני מהיוזמים ואחד אני מהמשתתפים. אז כמו שהזכרת, יש את הסיבוב שערים החודשי, שהוא כל חודש באמת סיבוב סביב שערי הר הבית מבחוץ, שהוא נעשה בתהלוכה גדולה עם רמקולים ובאמת המתפעלים ערבית. זה נעשה כל חודש בערב ראש חודש.
וזה נקרא סיבוב השערים. חוץ מזה, אנחנו בארגון סוב וציון, אנחנו מתעסקים בעוד, אפשר להגיד, תת פרויקט של זה, שהוא בעצם עומד בפני עצמו כארגון עצמאי, שבעצם המטרה שלו זה לקחת קבוצות יותר קטנות. אם כל חודש אנחנו מדברים על כמה מאות של אנשים, וגם מגיעים בערב ראש חודש אב אפילו לאלפים, הארגון שלנו לוקח קבוצות יותר קטנות של 30, 40 ו-50 איש, שאיתם אפשר ממש להיכנס לסמטאות של השערים, לראות את הר הבית עין בעין מתוך השער, ולדבר על המהות של המקדש שחסר לנו היום, למה אנחנו רוצים אותו, למה החיים שלנו הם לא טובים, הם חסרים בלעדיו, כמה טוב וברכה הוא יביא. עם קבוצות קטנות אפשר גם לשמוע מתוך הקבוצה איך הם מרגישים, גם להגיע לשערים פתוחים, שזה בסיבוב שערים החודשי, השערים כבר סגורים. אפשר גם לשיר ככה שירים שמתאימים שוב לרוח התקופה, אם זה בזמן של אב, אז שירי ככה חורבן. מי הקבוצות שמשתתפות במיזם הזה? מי מגיע לכם לסיורים? הקבוצות שלנו מגוונות. אפשר להגיד ממש בכל הסקאלה של הגילאים. אפשר גם, כאילו יש לנו ממש קבוצות של ילדים קטנים, זה סיורים, סיורי כיתות קטנים, יש לנו סיורי בר מצווה, בת מצווה. יש לנו סיורים של אולפנות, של ישיבות, ואחר כך גם מדרשות. לבעלי הצעה להדריך סיור מסכת של אנשים מבוגרים שלומדים בכולל. סיורים, סיורי משפחות שבאים כמשפחה, סיורים שאמרתי כמוסדות. סיורים שפתוחים לקהל הרחב, כן, ממש. ובכל זאת צריך לשאול, אנחנו בתקופת הקורונה, אפשר לעשות סיבוב שערים בזום? בזום יותר קשה. חשבנו באמת איך שהתחילה תקופת הקורונה להתחיל איזה מיזם של לשלוח שני מדריכים לשטח עם צלם ולצלם אותם, עוד לא יצא לפועל. הערב יהיה משהו, אבל... אז מה עושים בכל זאת? איך ממשיכים לחבר את עם ישראל למקדש ב... בתקופה הזו? אז אנחנו ככה, עם הנהלים של הקורונה, אם עכשיו אפשר 20 מסכות, אז אתמול הדרכתי סיור 20 מסכות, כאילו ככה, אז ממש לפי הנהלים הולכים ומביאים את עם ישראל, כי אני חושבת שלהיות בשטח ולראות את המצב בעיניים, לחוות אותו, זה משהו שאי אפשר לקבל במסך. בהחלט מאוד מאוד מיוחד לשמוע את הדברים האלה, והפעילות שלכם מן הסתם מקרבת את עם ישראל להוויית המקדש במשך כל השנה כולה. הייתי רוצה לשאול אתכם לסיכום על החיבור האישי שלכם לתקופה הזאת. אנחנו בסיומה של תקופת בין המצרים, ימים לא פשוטים לעם ישראל. לאחר מכן אנחנו מגיעים לתשעת הימים, ימים עוד יותר כבדים, בוא נקרא לזה כך, שעיצומו של יום זה תשעה באב, יום לא פשוט, יום עם הרבה מחשבה פנימית על מה שאירע באותם ימים, ועל העובדה שאנחנו עדיין חסרים משהו חשוב מאוד. איך אתם מתחברים לתקופה הזאת? כשאתה מדבר על שלושת השבועות, יש זמן בעצם שמתעסקים כל הזמן בית המקדש, אבל זה בדיוק הזמן שתולעת שני מופיעה. זה מין סימן כזה מהטבע. תולעת שני זה התולעת שממנה עשו את הצבע בשביל הרוחת של בית המקדש, בשביל בגדים של הכהן ואת החושן, וגם לסעיר לעזאזל הוא היה צריך ללכת עם לשון זהורית, כן? אז זה מאוד יפה, כי עם תזכורת כזאת, הנה, זה משהו שרק עכשיו גילו בדיוק, הפרופסור זוהר רמר עם כל המחקר שלו, גילה מה זה בדיוק את התולעת הזאת, ואנחנו אוספים אותה, זו תקופה שאנחנו יוצאים לטבע ולוקחים את זה. אז זה... זה זמן של ממש לחיות עוד יותר ולחשוף עוד יותר, שזה ייבנה כבר. הכיסופים לבניית בית המקדש. הזמן הזה הוא זמן מאוד מאוד מיוחד. אני כל פעם מתרגשת כל שנה שבזמן הזה, אם כל השנה אנחנו אנשי מקדש כזה, הם אנשים כאלה שאולי תשימו אותם בצד, וטוב, הם מסרוטים לעניין והם הולכים זה עד הסוף, פתאום מבינים שזה לא חיסרון, שרק אני מרגישה אותו, או רק מעיין, או רק אנשים שחווים אותו. זאת אומרת, זה משהו חסר לכל עם ישראל, זה משהו שאם כל עם שלנו מוכן יום אחד בשנה לעצור את הכל ולהגיד, רגע, חסר לנו משהו, לבכות עליו, ללכת ממש ברחובות הנושקים להר הבית, ולראות אנשים באמת יושבים ובוכים בחימר, כמו ששמעתי את גרשון מרקוך מסיים את התוכנית הקודמת, אז הוא ייבנה. זה נותן תקווה מאוד גדולה
אנחנו בדרך. עם כיסופים כאלה ורצון כזה, אנחנו בדרך הטובה ואנחנו עוד נגיע. כן, זה ממש מדהים שאת אומרת על זה, שאת בתשעה באב דווקא, לפחות בימים האלה, ימי בין המצרים, את מרגישה שכל עם ישראל איתכם, אותם אנשים שעוסקים בכל השנה כולה, בקרבה הזו לבית המקדש. ואנחנו באווירה הזאת, אווירת היום הלא פשוט הזה, יום תשעה באב, ובכלל אווירת הימים האלה, מודים לכם, מקווים באמת שנזכה לבניין בית המקדש, לא רק באמצעות התכשיטים והסיורים, אלא באמת הבנייה הפיזית של בית מקדש שלם ומלא, בית מקדש שלישי, עם ישראל. תודה רבה לכם, הודיה דביר, תודה למעיין היה שהייתם איתנו. אנחנו מסכמים כאן את השידור שלנו, מגזין העולם היהודי בערוץ 20, משדר מיוחד ליום תשעה באב, ומאחלים לכל קהל צופנו המשך צפייה טובה ורק בשורות טובות.